הימים הקדושים של שבעת ימי החג. השנה הקדוש ברוך הוא נתן לנו הצ'ופר אחרי שבעת ימי החג. זכינו להיות באיסור חג של שבת קודש, ועכשיו יצאנו לששת ימי המעשה. עכשיו אין לנו חגים. אמנם הרמב"ן עליו השלום כותב שהימים האלה קדושתם כקדושת חול המועד, וכך מביא גם השפת אמת עליו השלום. ודומה לזה כותב רבי ששון מרדכי בספר דבר בעיתו, שהימים האלה, ימי ספירת העומר, קדושתם עצומה מאוד. אנחנו יכולים להתקדש בהם, להתאר בהם, כמו שאחינו האשכנזים אומרים בתפילה של אחרי ספירת העומר, להתקדש ותאר בקדושה של מעלה. אם פעם תהיו בירושלים בימי ספירת העומר ותיכנסו לבית מדרש כמו נגיד קרלין למשל, או תולדות אהרון, אברהם יצחק, רבארלך, או ברסלב, בירושלים, במאה השערים, תראו איך הם צועקים את התפילה הזו מעומק הלב. כשהיינו ילדים, מורבי לקח אותנו לשמוע את זה במקומות האלה, אני עוד זוכר את הזקנים, איך היו צורחים את המעיים שלהם כשהיו אומרים את התפילה הזו. ותאר והתקדש בקדושה של מעלה. כלומר, יש סגולה בימים האלה להתקדש ולהיטהר. במה זה תלוי? זה תלוי בשלושה דברים. אחד, זה תלוי בלימוד התורה שאנחנו לומדים בימים האלה, להוסיף בלימוד התורה, שעל זה בעזרת השם אני רוצה לדבר היום. שתיים, זה להתחזק בתפילה. שלוש, תיקון המידות. שלושת הדברים האלה זה תלת רעין דלה מתפרדין, שאם אנחנו נכין את ליבנו, הם בלימוד התורה, להוסיף בלימוד התורה, להוסיף בלימוד התורה זה בזמן, להוסיף בלימוד התורה באיכות של הלימוד, האיכות של הלימוד שלא יהיה רדוד, אלא לימוד התורה שלנו שיהיה בעומק, בעמקה, בעיון, בהבנה, ולימוד התורה שלנו שיהיה בלי היסח הדעת, בלי טלפונים. בזמן שאדם לומד, שיקח את הטלפון, ישים אותו בארון במצרים, וישם בארון במצרים. זמן של לימוד תורה, שיהיה נטו לימוד, 60 דקות בתוך שעה. שהלימוד יהיה לימוד. לא באמצע, הוא מביא לו טפו צ'יפס, טועם באמצע. באמצע, בסדר, שתייה מוכרח. שתייה זה מוכרח, אי אפשר שלא. אלא אם כן יחידים יכולים גם ללמוד תורה בלי שתייה. הרב עובדיה היה לו פעם איזה חברותא, לפני שנים, עשרות שנים. אז היו לומדים. ואחרי תקופה, חכם עובדיה אמר לו, חלס, זהו, יותר אל תבוא. אמר לו, מה יש כבוד הרב, מה, אני לא לומד טוב. אמר לו, שמע, אתה לומד בעיון, אבל כל פעם אתה יוצא 5 דקות, לאיפה? אמר לו, אולי יש לך בעיה במעיים? אמר לו, לא, אני הולך לשתות, מכין כוס קפה, שותה עוגיה. אמר לו, זה תשתה, או לפני או אחרי. לימוד זה לימוד, וכמה זמן היו לומדים? 6 שעות. אז אמר לו, אדוני, אם אתה לא מתאים לך, תראה, תחפש לך חברותא אחרת. זה חכם עובדיה, לא אמרתי שאני לא בדרגה הזאת. אבל היום, איך שאתה בא ישר, צימוקים, תמרים, דברים, בר על השולחן, העיקר, תשב תלמד. לא אמרתי, במקום שאדם צריך את זה, במקום שיש אנשים, שאתה רוצה לחזק אותם ולקרב אותם, אתה עושה שיעור תורה בבית, לא על זה התכוונתי. אבל בכללי, אדם בעצמו צריך לשאוף שהלימוד תורה שהוא לומד יהיה לימוד תורה רציני. אני זוכר שלמדנו בחברותא באיש בכולל, באבן העזר, החברותא שלי, מאוד התחזקתי ממנו. היה מכין לעצמו כל יום את הטרמוס לפני שנכנסים ללימוד. הלימוד היה מתחיל אצלנו 9:00, 9:02. 9:02 כבר עדיין עם ספרים פתוחים. לא 9:15 עדיין מגרדים את הזה או מחתימים ואז הולכים להתפלל בשתי בלחה. לא. 9:00, 9:02 כבר הספרים היו פתוחים, היינו מתחילים ללמוד. מה עם שתייה? עד אחד, הגרון מתייבש. היה מכין לעצמו טרמוס לפני, כל פעם שהוא צמא, פותח, שותה, ממשיך. לא צריך לקום, 4 שעות, לימוד תורה זה לימוד. ככה יש איכות ללימוד. שהלימוד תורה שאנחנו לומדים יהיה באיכות. למה היום חסר לנו הרבה תלמידי חכמים? ברוך השם, בבית מדרשות יש הרבה. יש הרבה כוללים, יש הרבה ישיבות. כן ירבו, ואשריהם ישראל. אבל האיכות של הלימוד הוא לא אותו איכות. ועל זה אנחנו רוצים ללמוד. דברי הרמב״ם, בפרק א' מלכות תלמוד תורה הלכה ח', אני תמיד רגיל בלי נדר לומר, וגם השנה אני אומר אותו, שאיך אומרים שייכנס לנו כבר משהו. הרמב״ם כתב בלכות תלמוד תורה 7 פרקים. בפרקי אבות יש 6 פרקים. אז מה עושים בשבוע השביעי? אנחנו הספרדים, אז לא לומדים פרקי אבות, אז איך נתחזק? יש לנו רמב״ם,
והרמב״ם בהלכות תלמוד תורה כתב 7 פרקים, ואני רגיל בלי נדר ללמוד את זה כל שנה לפני חג שבועות. כל שבוע אדם ילמד פרק אחד לפני השנה, תפוס לך פרק ברמב״ם, זה לא לוקח כמה דקות, אולי 5 דקות, 10 דקות זה לקח, עם טיפה הבנה, 10 דקות כל יום, 7 פרקים, כל שבוע תלמד פרק אחד, כל יום תלמד הלכה 1-2, סוף, לפני שבועות, למדת כל הלכות תלמוד תורה. גם חכם בן ציון אבא שאול היה רגיל לדבר בהלכה, כשהיה מדבר לפני חג שבועות, הוא היה מלמד את הלכות תלמוד תורה ברמב״ם. זה מאוד מתאים שימים האלה, ימים של הכנה למתן תורה, כמו שכותב הזוהר בפרשת אמור בדף צדי זין, ימים שבהם אנחנו נכין את הלב שלנו בשביל שנהיה ראויים לקבל את התורה. הלא רבי אברהם בן גבאי, רבי מאיר בן גבאי, עליו השלום, גדול המקובלים בדורו היה, בעל ספר תולעת יעקב, וכך מביא השלה הקדוש. הדברי הגמרא במסכת ראש השנה בדף צדי זין, שם המשנה אומרת, בעצרת נידון האדם על פירות האילן, כותב הרב בן גבאי עליו השלום, שדנים את האדם כל שנה ביום ראש השנה, מה זה הפירות? כמה חידושי תורה יהיה לו, כמה תורה הוא ילמד, כמה תורה הוא יבין, כמה הוא יחכים, כמה פעמים אנחנו באים ללמוד, ואז באים כל מיני יצר הרע, ואנחנו לא צריכים ללמד אתכם איזה יצר הרע יש. וואה, רק באת ללמוד, בדיוק הטלפון החשוב הגיע עכשיו. בדיוק עכשיו יבוא הילד ויגיד לך, אבא, פלוני יתקשר. בדיוק הוא יגיד לך, צריך אותך פיקוח נפש. פיקוח נפש, גם זה יש. אני שבוע שעבר בחזור פה מהשיעור, אשתי מתקשרת אליי, וואה, כמה טלפונים, אני מסתכל, רואה, בדרך זה לא, היא לא מתקשרת אליי, יודעת שאני בשעות של שיעור. אני מתקשר, מה היא אומרת לי? יש מישהו פלוני אלמוני מבאר שבע מחפש אותך, אומר, שמע, יש לו פיקוח נפש, ממש. טוב, אמרתי, אני לא יודע בקושי מי זה אפילו, טוב, תביא לי את הטלפון, מתקשר לבן אדם, ומספר לי את מה שהוא צריך, את מה שהוא עבר. כולם, הכל יהיה פיקוח נפש. בזמנו שמעתי מרבי יהודה עדס, שיבדל לחיים, ראש ישיבת כל יעקב. הוא אחד מבניו של הגאון המקובל רבי יעקב עדס. הוא נכדו של רבי אברהם עדס, המקובל האלוקי. היה לו גילוי אליהו ככה, כמו... והוא שיהיה בריא מספר, רבי יהודה עדס, הוא היה בן בית אצל רב שלום זלמן אוירבך, זכר צדיק לקדוש לברכה. תמיד. יש חכמים שנדבקים בחכמים הגדולים, והם מתאבק מעפר רגליהם, על איזה זוכים לקנות מלא תורה, מלא מדע, מלא מדע וחוכמה. והוא סיפר, שמעתי את זה מפיו, שפעם אחת הגעתי, הוא אומר לה, בשלום זלמן אוירבך, והיה לי שאלה דחופה של חיים או מוות. טוב, אני דופק, לא פותחים. עוד פעם, בסוף הרבנית פתחה. מה? אומר, זה יהודה עדש, אני צריך לשאול את הרב שאלה פיקוח נפש. אמרה, תדע לך, שהרב אמר שהוא סוגר את הדלת של החדר, ואין, לא יעזור בדין. אז הוא יודע, פיקוח נפש דוחה הכל. אז הוא דופק בדלת של הרב. נכנס לבית, דופק בתוך החדר, בחדר הפנימי. ורב שלמה זלמן אוירבך לא פותח ולא עונה. ועוד הפעם, ורב שלמה זלמן אוירבך, מי שקרא ספרים עליו, יודע איזה הציל המידות הוא היה, איזה מידות, איזה מידות. אצלם זה, המידות זה מעל הכל, לפני הכל. דרך ארץ קדמה לתורה. ופה רב שלמה זלמן אוירבך לא פותח. והיה לו ברירה, רבי יהודה עדס צעק, כבוד הרב זה יהודה עדס! זה פיקוח נפש! שאלה של חיים ומוות. רבי שלמה זלמן אוירבך ענה ואמר, גם אני עכשיו נמצא בפיקוח נפש! אחר כך, אחרי כמה שעות שרבי שלמה זלמן פתח את הדלת, אמר לו, רק אתה היית בפיקוח נפש? היה לך שאלה של חיים ומוות? גם אני הייתי בפיקוח נפש! כי התורה זה החיים שלנו. כשבא דרשן גדול בזמנו, במעמד אחד הכנסיות הגדולות שהיו לחכמי ישראל באירופה, אז הוא אמר שהתורה זה החמצן שלנו. היה שם הרב ברוך בר, ליבוביץ' עליו השלום, תלמידו של רב חיים מבריסק, שהיה מלאך, מלאך השם, מלאך, איש קדוש, שהחזוני שמע שכל זמן שהוא חי, היטלר לא יוכל לגעת באנשים לרעה. ברגע שרב ברוך בר נפטר, אז יש כוח, חס ושלום, למידת הדין לשלוט. זה הכוח של התורה. בכוח שיש תורה, שום מגפה לא יכולה לשלוט. זה מה שהרב קוק אמר עכשיו, שכשהרב חיים קניאבסקי נפטר, הוא אמר את זה ביום הבלוויה, הוא אמר, לאנשים שהיו איתו. אתם לא יודעים כמה שמירה רב חיים קניאבסקי היה שומר על העולם, בכוח התורה שלו. הוא אומר, מי יודע איזה סכנות? וראינו מה קרה ברמינה. זאת אומרת, זה הרב הדומה למלאך, יש עליו ספר מאוד מחזק. אז הוא, רבי ברוך בר,
עליו השלום היה שם בכנסייה הזו של החכמים, כנסייה שהתכנסו, לשון שהתכנסו החכמים. נאה להם ונאה לעולם. כינוס לצדיקים, נאה להם ונאה לעולם. כך כתוב בתלמוד. אז התכנסו, ואז הוא אמר אותו חכם, התורה זה החמצן שלנו. אז רב ברוך בר אמר, לא נכון. התורה זה לא החמצן, התורה זה אנחנו, התורה זה החיים שלנו. לא כשיש חמצן אין חמצן, לא, התורה זה לא רק חמצן, איך היא תמצא בשביל להיות. התורה זה החיים, זה המהלך. זה כל החיים שלנו. ולכן, כשאנחנו רוצים עכשיו לבוא להכין את הלב שלנו לשבועות, אנחנו צריכים להתפונן דבר ראשון בלימוד התורה. שהלימוד תורה שלנו יהיה לימוד תורה באיכות, שהלימוד תורה שלנו יהיה בכמות, נכון? כתוב בצוואה של הראשון לציון רבי אהרון עזריאל בספר אוזן אהרון, בהקדמה לספר מובא שם הצוואה של רבי אהרון עזריאל, בעל הכפי אהרון, הוא קבור ביפו, בתל אביב, והוא כותב שם, בני דע, אין הקדוש ברוך הוא סופר דפים, הקדוש ברוך הוא סופר שעות, זה נכון. בעולם מסתכל כמה שעות אתה לומד, ולא רק כמה דפים אתה מספיק, אבל יש גם מצוות ידיעת התורה. יש מצוות ידיעת התורה שכמה שאדם יותר לומד, יעריך בזה רבי ישראל סלן בספרו אור ישראל, שיש בתורה שני חלקים, יש את החלק של ללמוד תורה, זמן שאדם לומד, והחלק השני זה לדעת את התורה. יש מצווה לאדם, כך כתוב במדרש משלי, כמו שהביא הביאור הלכה בסימן קוף נונה, שיש מצווה לאדם לדעת וללמוד את כל התורה כולה. אז זה התורה שלנו צריכה להיות באיכות, בנקיות, במחשבה, בהתבוננות. אדם הולך ברחוב, חושב בלימוד תורה. זה לא רק לתלמידי חכמים, זה לכל בן אדם. אדם הולך, יחשוב בדברי תורה. אדם עושה קניות, על מה יחשוב? האם הממשלה תקום או הממשלה תיפול? וכי לך זה משנה לכיס שלך? אתם חושבים שיבטלו את כל הגזרות שהיו עם כל המיסים? לכאורה הכל יישאר, הכל על מקומו, ואולי עוד יוסיפו לנו כי יגידו ש... אז זה מה? מה משנה? הממשלה תיפול, הממשלה תקום, זה לא משנה לנו. צריכים לכוון על זה, בברכת למינים ולמנשינים, שמה להתפלל על זה. אבל מה שמשנה לנו זה כמה נהיה יותר מחוברים לקדוש ברוך הוא. כמה נהיה יותר מחוברים לתורה. כאשר האדם, כך כתוב בזוהר בפרשת ויקרא, בדף חף א', זוהר הקדוש אומר שמה, כמה שאדם יותר מחובר להשם, זה על ידי כמה שיותר מחובר לתורה. כמה שאדם יותר מחובר לתורה, ככה מחובר להשם. מן דקריב לאורייתא, לשון הזוהר, קריב לקודשא בריך הוא. ומן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריך הוא. כמה שאדם יותר קרוב לתורה, ככה הוא נקרא קרוב לבורא עולם. אבל אם הוא לא לומד תורה, אז זה נקרא שהוא לא דבוק בתורה, הוא לא דבוק בהשם יתברך. כי התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כך כתוב במדרש בפרשת בראשית, כך כתוב בזוהר הקדוש בכמה מקומות. הסתכל באורייתא וברא עלמא. אנחנו, כתוב בזוהר פרשת אחרי מות, דף עין ג', זוהר הקדוש אומר, זה המקור לזה שקודשא בריך הוא וישראל ואורייתא חד הוא. הקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל זה דבר אחד. כמה מעריך בזה הנפש החיים, רב חיים מוולוז'ין עליו השלום. למד אותנו דעת שאנחנו בלי תורה, כלשון הרמב״ם, מלכות רוצח משמרת הנפש, שחיי בעלי החוכמה, בלא תורה, מה הם שווים? לא שווים כלום, תראי לי רמב״ם. רמב״ם, מלכות רוצח משמרת הנפש. אז הרמב״ם כותב, שאדם בלי תורה, החיים שלו לא חיים. איך אנחנו אומרים בתפילת ערבית? כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. אז מה נזכה? ואהבתך לא תסור. אם אנחנו רוצים להרגיש את אהבת השם, אם אנחנו רוצים להרגיש את אהבת השם, זה רק על ידי לימוד תורה. כמה שאדם יותר ילמד תורה, כך הוא יותר מחובר להשם יתברך. ככה זה, הנה. לשון הרמב״ם, פרק שביעי, מלכות רוצח משמירת הנפש, הלכה א'. כותב הרמב״ם, והיה בעלי חוכמה ומבקשיה, להיות מבקש השם, כמו שכתוב בברכות סמך ג' עמוד ב', והיה בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד, כמיתה חשובים, כמו מוות. כשעם ישראל יצאו ממצרים, כותב הזוהר הקדוש, הם הרגישו מוות, טעם מיתה, כך כתוב בזוהר פרשת בשלח. הרגישו טעם של מיתה.
והיה, למה? הם עדיין לא קיבלו את התורה. והיה בעלי חוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה חשובים. איך אומרים חכמי ירושלים, כמו שמביא רבי שמחה עם זוננפלד? למה בתפילת מוסף תמיד אנחנו אומרים כתר יתנו לך השם אלוהינו? מלאכים המוני מעלה, כתר יתנו לך השם אלוהינו. אנחנו נותנים כתר להשם. מי? מלאכים המוני מעלה. עם מי הם נותנים את זה? עם עמך ישראל. כלומר, המלאכים מצטרפים אלינו. אומר רבי שמחה עם זוננפלד בשם חכמי ירושלים, למה אנחנו זוכים בתפילת מוסף להגיע לכזו דרגה שמלאכי השרת מצטרפים אלינו לשירה בשביל לתת כתר להשם? ואילו בקדושה, בשחרית, אנחנו לא אומרים ככה. בנקדישך אנחנו אומרים לנקדישך בן הריצח, כנועם שיא עשות אף הקודש המשלישים אחרי הקדושה. אומר רבי יוסף חיים זוננפלד, כי כבר הוצאנו ספר תורה. מתי יש מוסף? ביום שיש קריאת התורה. אם זה בשני וחמישי, אם זה בראש חודש, אז שיש תפילת מוסף, אם זה במועדים, אם זה בשבת, כבר קיבלנו את התורה, הייתה תפילת מוסף, היה קריאת התורה, היה לימוד תורה, אז כתר יתנו לך השם אלינו, המלאכים מצטרפים לשירה שלנו. המלאכים מצטרפים לשירה שלנו. אפשר לומר שזה העומק למה בתי דינים, הגמרא אומרת בבבקר עמדף פי ב', רש"י מביא בתחילת מגילה ועוד, שבתי דינים היו פתוחים מתי? בשני וחמישי, למה? כי שם כולם למדו את התורה. גמרא אומרת בבקר עמדף פי ב', אוי כל צמא לכול המים ואין מים אל התורה, מלמד שהלכו שלושה ימים בלא תורה. למה תקנו לנו שביום שני קוראים בתורה? למה? כי שבת קראנו בתורה, אז ראשון לא קראת, אז שני, שלא יהיה שלושה ימים בלי תורה. הכך, שלישי רביעי לא קוראים, אבל חמישי כבר קוראים בתורה. אבל הנה, היום השלישי קוראים. תמשיך אחר כך, שישי לא, שבת כן. זאת אומרת שכל השבוע נהיה מוקפים בתורה, ואני תמיד אומר, זה תמיד בתורה זה משולש. כתוב בגמרא בשבת פחת עמוד א', פריך חחמנה דיאב לנו ראית תליטאי, לעם תליטאי, נכון? על ידי תליטאי, איק לתליטא, תלטא גם, בפסחים פחת, בפסחים סמך חת עמוד ב'. אז אותו דבר גם פה, יש פה משולש, כל שבוע יש לנו שני, חמישי, שבת, קוראים בספר התורה. אז כותב הרמב״ם, בפרק 70 הלכות שמירת הנפש, והיה בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה חשובים כמו מוות. איך אמר חכם עובדיה לפני פטירתו? מה הוא אמר בו כשהגיע לבית חולים? הוא אמר, למה לי חיים? כך הוא אמר, אם אני לא יכול לשבת ולכתוב, אם אני לא יכול לשבת ולכתוב, אני לא יכול לשבת וללמוד תורה כמו שצריך, בשביל מה? הוא אומר, בשביל מה הוא צריך לחיות? יש סרטון מצווה לכל אחד לראות אותו בהזדמנות, איך שרב חיים פיחה שיינברג בא לדבר עם הרב עובדיה, בא לנחם אותו כשהרב עובדיה לא יכל ללמוד ביישוב הדעת, ושניהם פורצים בבכי. מה רב חיים, או מה חכם עובדיה אומר לו? אני לא יכול ללמוד. אז רב חיים פיחה שיינברג מתחיל לבכות איתו, יהודי בגיל 100. על מה הוא בוכה? על זה שהרב עובדיה לא יכול לבכות, וטבחו תרוויו. טבחו תרוויו. אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא בוכה עליהם כל יום, אומרת הגמרא בחגיגה עמוד ב', זה על מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. יש לך אפשרות, יש לך זמן, יש לך שכל, ואתה לא מנצל אותו ללימוד התורה, הקדוש ברוך הוא בוכה עליך. כי התורה היא החיים שלנו, התורה זה המורה דרך שלנו. תרי"ג מצוות נקראים בלשון רבותינו בזוהר הקדוש, תרי"ג עתים. זה 613 מצוות שהן 613 עתים, עצות, שמראים לנו את הדרך, כמו שכותב. כל רבני החסידות, כולם מדברים על זה, שתורה מלשון הוראה. תורה כך כותב המגיד ממזריץ' ועוד, תורה מלשון הוראה. רבני חב"ד מדברים בזה, אדמו"רי חב"ד. תורה מלשון הוראה. ההוראה, מה ההוראה? הוראה לשבת וללמוד תורה. אם אנחנו נתבונן, יש פיוט שהאשכנזים נוהגים לומר אותו בשבועות, זה נקרא פיוט ההקדמות. כדאי פעם ללמוד את כולו בלי נדר, מתחילה ועד סוף. זה פיוט שמאוד מאוד משבח את הקדוש ברוך הוא. רבי נחמן הפליג בהקדמות האלה. זה מיוחס לאחד מרבותינו בעלי התוספות, בזמן רבותינו בעלי התוספות, רבנו יצחק בעל ההקדמות. יש אומרים שהוא קבור בפוגוש חלב על הכביש שם, יש אומרים שהוא קבור שם, היינו שם גם כמה פעמים. אז יש אומרים שהוא קבור שם, רבי מאיר בעל ההקדמות. בקיצור, הדברים
הבעל ההקדמות הזה כותב שם בהתחלה דברים שהוא לוקח רשות מהקדוש ברוך הוא בשביל לדבר, ואחרי זה הוא מדבר על שבח השם, ועל זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באות ה', ועל מה שהולך שם למעלה, ועל השירה, ועל כבוד השם, ועל שבח. בקיצור, זה הולך לפי סדר האותיות, עד שמגיעים לאות צדי. כשמגיעים לאות צדי, האמת שהוא מגיע לאות עין, הוא מתחיל לדבר על גדולת עם ישראל. עד שמה הוא מדבר על השכינה, על צבא המרום, על המלאכים, על השירה. כשהוא מגיע לאות עין, הוא אומר ככה, אדם יקר אחסנתי חביבין דביקבעת. עבידין לחטיבה בדנח ושקעת. כל הפזמון הזה הוא מסתיים בתא, תא, תא, תא. פרישן למנתה למעבד לרעותה, פרישותי שבחי יחבון בשעותה. מה הוא מסביר פה? הוא אומר שעם ישראל שהם גורלו ונחלתו. מה זה אחסנתי? ירושתו. המשענת, כביכול שבורא העולם, הנחלה שלו זה אנחנו, ישראל נחלתו. חביבים דבקבעת, הם חביבים מהמלאכים, שבקביעות משרתים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו יותר חביבים, חביבים ישראל יותר מלאכי השרת. מה הם עושים? עבידין להטיבה בדנח ושקעת. דנח זה בנצח חמה, בבוקר. ושקעת זה הכוונה בערב, שאנחנו מייחדים את שמו יתברך פעמיים, כמו שאנחנו אומרים בקטר יתנו לך, לפני שאומרים שמע ישראל, מה אנחנו אומרים שמה? כברוך השם כבוד ממקומו, אנחנו ברוך כבוד השם ממקומו, ממקומו יפן ברחמיו לעמו. וואה, כמה אני מתרגש בזה. כל פעם אני מתרגש בזה, כל פעם. עם טיפה הכוונה, כולם יתרגשו. ממקומו הוא יפן ברחמיו לעמו, והמקום שלו, הקדוש ברוך הוא יפן ברחמיו לעם ישראל, ויחום עם המייחדים שמו, ערב הבוקר בכל יום תמיד אומרים פעמיים באהבה. אשכנזים אומרים דומה לזה. בכל יום תמיד פעמיים באהבה, שמה אומרים? אותו דבר, אותו משמעות. שעל זה שאנחנו מייחדים את הקדוש ברוך הוא פעם אחת בשחרית, פעם אחת בערבית, על זה שאנחנו מייחדים, בורא עולם מסתכל עלינו ויפן ברחם, ואז אנחנו צועקים, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. היות והזכרנו עכשיו את ייחוד השם, על זה שבורא עולם מסתכל עלינו, אז אם אנחנו רוצים לעורר את רחמה, עוד פעם אומרים שמה ישראל. זה הדרגה של אמירת כתר, שכבר אנחנו אחרי לימוד תורה, כבר אומרים שמה ישראל. אפשר להגיד בדרך רמז, מה אומרת בשבת פה עין ה', מה אומרת איזו פרשה קטנה שבתורה, מה אומרת שמה ישראל. זאת אומרת, התמצית של התורה זה שמה ישראל. ככה רמוז בגמרא. אחר כך מה אנחנו אומרים? הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא יושיענו, נכון? ויגלנו שנית, וישמיענו ברחמיו שנית לעני כל חי למור. אם אנחנו נתבונן במילים האלה, כמה חיזוק זה מחזק אותנו בהבטחה שבורא העולם מבטיח לנו על הגאולה העתידה בקרוב. ומה זה תלוי? כתוב בזוהר הקדוש בזוהר חדש פרשת בראשית בדף ט"ו. זוהר הקדוש אומר שכל זה תלוי בלימוד התורה. הכל תלוי בלימוד התורה. אז אנחנו מייחדים את השם. מה ההמשך? פרישן למנתה למעבד לרעותה. ישראל, שזה החלק שלו, למה? למעבד לרעותה, לעשות את רצונו יתברך. מה הם עושים? פרישותי שבחי יחבון בשעותה. הם מספרים בכל עת ובכל שעה את נפלאותיו. איך אנחנו אומרים במודים אנחנו לך? הניסיך, הנפלאותיך, שבכל עת. ואז אמרתי את זה כהקדמה לעוד צדי, שזה בשביל זה בעיקר הבאתי את זה. תראו מה כתוב פה, זה רבותינו הראשונים, צבי והמיד ורגיג דילאון בלעותה. מה זה צבי והמיד ורגיג? הקדוש ברוך הוא רוצה, חומד ומתאווה. למה? דילאון בלעותה. מה זה ילאון? מה זה אדם לעה? מה זה לעה? לעה זה עייף. דילאון בלעותה, שנתעייף על התורה. שנתייגע על התורה, שנהיה מותשים מהתורה, כמו שכתוב בסנהדרין כ"ו עמוד ב', תושייה שמתה שכוחו של אדם, כמו שכתוב בנדרים דף מ"א, כמו שכתוב בראש השנה בדף ט"ז, ברש"י, ועוד, הרבה מקורות יש לזה. כמו שכתוב במסכת יומא, הגמרא אומרת שם, אמר רבי ברכיה, מה דכתיב הלכים אישי מקרא? אלו תלמידי חכמים שהם נעשים חולים כנשים. למה? מרוב לימוד התורה. זה בדף עין א' כתוב. זאת אומרת, מרוב שאדם לומד תורה, אז הוא מתעייף בלימוד התורה.
אז זה נקרא, וזה מה שהרמב״ם מפרש בפירוש המשנה, בסוף פרק א' מסכת ברכות. מה זה רבי אלעזר בן עזריה אמר, הרי אני כבן 70 שנה, לפי הרמב״ם, הרי אני כבן 70 שנה, פירוש שלמד תורה, אמנם היה צעיר בגיל 18, אבל למד תורה עד שהתעייף, ובכוח הלימוד התורה הוא התעייף עד שהוא הגיע לדרגה של זקן בגיל 70. כך כתוב ברמב״ם בפירוש המשנה. והכתב סופר אומר, אז איך הוא התעייף? התורה היא רפאות היא לשורך, שיקוי לעצמתך. הוא אומר, הכוונה התעייף, שבר את היצר הרע. וזה זוהר מפורש. זוהר הקדוש אומר שהתורה נקרא תושייה, שהיא משברת את יצר הרע של האדם. זה הכוונה התושייה. היא מתשת את כוחו, את כוח הרע שבנו. זה כוח של הסגולה של התורה. אז מה התאווה של בורא עולם? דיילאון מלאותה. מה נחת רוח של הבורא? שהוא רואה אותנו עייפים בלימוד התורה. כוונה, למדנו כל כך חזק עד שאנחנו מותשים ונהיינו עייפים. צלוד, איך אמר לו החזון איש? אמרו לו, כבוד הרב, למה לא שמת כובע? למה באת בלי כובע? אמר, אם היה לי טיפה כוח להביא את הכובע, הייתי בכוח הזה יושב לו מתורה. מיציתי את כל התמצית של הכוח שלי בשביל לימוד התורה. משמע שזה אפשרי. צלותיהון בכן מקבל ואני הבא הוא. מה השכר של אדם שמתייגע כל כך בתורה, חוץ מההנאה שיש לו, והערבות והמתיקות, שכל מה שיש בהנאות עולם הזה, זה לא מגיע כאפס וכאין, לעומת הנאה של סברה בלימוד תורה. ואדם ינסה, תאמור הוא, כי טוב השם. אדם ילמד תורה, יראה כמה תורה היא מתוקה. מה השכר? אומר בעל ההקדמות, אם אתה זוכה להתאבות לתורה, ואתה מתייגע, ואתה ממלא את התאווה של השם, על ידי שאתה לומד תורה ביגיעה, צלותיהון בכן מקבל. מה זה ביגיעה? יגיעה זה במיעוט שינה, מיעוט אכילה, מיעוט צחוק, מיעוט דרך ארץ, כל המיעוטים שכתוב בקנייני התורה. מה הוא זוכה האדם? צלותיהון בכן מקבל ואני הבא הוא. בעבור שאדם יגיע בתורה, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה ואת הבקשה של האדם. זה הכוח של לימוד התורה. שבכוח לימוד התורה האדם שומע לקדוש ברוך הוא מקבל את כל התפילות ואת כל הבקשות. זאת אומרת, ודאי שכל פעם שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלו. אבל תפילה שאדם לומד תורה, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלו יותר. וככה ראיתי בתרגום, תראו מה כתוב בתרגום בקהלת. כתוב בפסוק, דברי החכמים בנחת נשמעים. מזעקת מושל בכסילים. כתוב שם בתרגום כך, מלדת צלותה דהקימיה, הדברים שהתפילה שהחכמים מתפללים, בהשי מתקבלים קודם מרי עלמה. הם מתקבלים לפני בורא עולם. בשעה שתלמיד חכם מתפלל, בגלל שהוא לומד תורה, בכוח התורה, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלו. ממה? יתיר מקבלת קל גברה רשיעיה. מזעקת מושל בכסילים. יש אחד כסיל, הוא רשע. גם הוא צריך עכשיו ישועה. הוא צריך פרנסה, הוא צריך בנים, הוא צריך זיווג. הוא צריך רפואה, לא חסר דברים. עמך ישראל, צריכים פה, צריכים הרבה דברים. צורכי עמך ישראל מרובים. אומר התרגום, מי שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא מקבל התפילה שלו בהרבה הרבה יותר מאשר אדם שהוא מסכן. מאשר אדם שהוא רחוק מהתורה והמצוות. כי אתה שומע תפילת כל פה, נכון? אבל הוא הפה שלו פה קדוש. הוא הפה שלו לומד תורה, אז הוא יותר קרוב אליי. ברגע שהוא יותר קרוב אליי ממנה, אני יותר שומע לו. עוד. זה בפרק ת' פסוק י' ז'. תראו מה כתוב בתרגום בפרק י' פסוק י' ב' בקהלת. על הפסוק דברי פי חכם חן. אומר התרגום. מילה פום גבר חכים דהשתכח בדרה, כדתה פורענותה בעלמה, מצלה ומעדי הפורענותה ומשכח רחמים קודם השם. כשיש פורענות חס ושלום בעולם, אם יבואו לתלמיד חכם ויגידו לו, קום ותתפלל, הוא יתפלל לבורא עולם, ישר קדוש ברוך הוא שומע לתפילה שלו. והנה מה שכתוב במועד קטן ת' ז' עמוד ב', צדיק עוזר וקדוש ברוך הוא מקיים. יש בכוח של התורה, לבוא ולפעול ישועות שם בעולמות העליונים. למה? כי התורה זה צינור להמשכת השפע.
כי אם בורא עולם ברא את כל העולם בכוח התורה, קיבלנו כזאת מתנה. איזה מתנה יש לנו? מתנה שקוראים לתורה, כי חיי בעלי החוכמה ומבקשיה כמיתה, בלא תורה, כמיתה הם חשובים, כמו מוות. ולכן אנחנו צריכים לנצל את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. היה עליו השלום רב במוגדור, קראו אותו, היה בירושלים ראש השוחטים, היה רבי חנניה ויסגן. אז אבא שלו, רבי משה ויסגן, הוא היה רבה של מוגדור. סיפר לי הנכד שלו, שבסוף חייו, הסבא שלו לא ראה. הוא אומר, אז כל פעם שהוא נכנס, הוא אומר לו, עכשיו, בוא נלמד הלכות מקוואות. זה סימן ארוך בשולחן ערוך, סימן רש א'. הוא אומר, ורבי משה ויסגן, מתחיל לשנן לו. סעיף א', סעיף ב', סעיף ג', סעיף ד', סעיף ה', סעיף ו'. הוא אומר, התפעלתי, הייתי בערוץ צעיר. אמרתי לו, סבא, איך אתה יודע כל זה בעל פה? הלכות מקוואות, מרן, מרן, מרן אחרי מרן, אחרי מרן, סעיף אחרי סעיף. אמר לו, מה אתה חושב שהייתי צעיר בגיל שלך? מה עשיתי? שיננתי שישה סדרי משנה, שיננתי שולחן ערוך בעל פה, שלימי זקנה עם חס ושלום, המאור עיניים לא יתחזק מעמד, שאני לא יושב בטל, שאני אוכל לשבת וללמוד. מורבי סיפר לי שהיה בזמנו הלך לבקר את הגאון מורי ניסים נחום סוברי, רצבי. מורי ניסים נחום רצבי, זה אבא של הרב רצבי שנקרא יום פוסק עד התימן, אז אבא שלו. הוא היה גאון עולם, גאון. אבא שלי אמר לי, פעם נכנסתי אצלו בתור בחור, אברך, צעיר, אומר, באתי אצלו, אמרתי לו, כבוד הרב, שלום עליכם. אמר עליכם שלום. נו, עוד לא הספיק לדבר איתו אבא שלי, עוד לא אמר לו כלום. ישר המורי ישר אומר לו, שניים שישבו. כתוב במשנה, בפרקי אבות, גם בגמרא בברכות, דבב, שניים שישבו, ועוסקים, מה צריכים להם? ולא ישבו, לא עוסקים בתורה? אז צריכים שניים שישבו. אמר לו, שניים שישבו. אמר לו, בסדר. אמר לו, מה אתם לומדים? אמר לו, מסכת יבמות. טוב, ישר הוא התחיל להגיד לו, תביא רמב"ם יבמות, הלכות ייבום, תפתח. אבא שלי פתח הלכות ייבום, הרב בעל פה. מתחיל לנגן לו, כל הרמב"ם בהלכות ייבום בעל פה. מילה במילה. אבא שלי סיפר לי. אבא שלי יצא בהתפעלות. ותראה מה זה. אתה בא לבן אדם, כל הרמב״ם בהלכות ייבום. לא דיברנו עכשיו הלכות שבת, פשיטה, ערובין, כל ההלכות שהם נוהגים. אפילו הלכות שלא כל כך נוהגות, כמו ייבום. כמה ייבום כבר יש? כמה הליצה כבר יש? בר מינה. בכל זאת, אתה רואה איך שהשליטה שלהם הייתה, מה? הוא הכין את עצמו כל החיים למי הזקנה שיהיה לו משניות ככה. הייתי בזמנו בתור בחור נוסע לכל מיני צדיקים בכל הארץ. אז אחד המקומות שהגעתי היה לבנימינה. היה שם רבי אברהם צורף. עליו השלום הוא נפטר. הוא היה תלמיד של הסבא רבא שלי. בבגדד. אז אני הלכתי לבקר אותו. והיה לו שם כבר איזה מטב. לא מבני עמנו. אז כשאני הייתי אצלו, דיברתי איתו בלימוד, בהלכה. כל מקום ענה לי. וכשלא היינו שומעים, כשלא הייתי מדבר איתו, גם כשבאתי אליו לבית, היה לו קלטות. אז אמרתי לו, כבוד הרב, למה חכם שם קלטות? אמר, שלא יהיה לי רגע אחד פנוי מן התורה. אומר, תראה, העיניים כבדות כבר, לא תמיד אני רואה הכל. אומר, לכל הפחות שהאוזניים שלי יתפקדו בלימוד תורה. שאני אשמע דברי תורה כל רגע ורגע. קרא לי, חכם אברהם צורף. עליו השלום. אז זה אנשים של צורה שיודעים מה זה ללמוד תורה. מה זה ללמוד תורה בכל תנאי, בכל זמן. ואנחנו מדברים ברוך השם, רואים ששש, שומעים עשר עשר, מאה מאה, שתבח שמו יכולים לרוץ, יכולים ללכת, תודה לאל, עד 120 ויותר, מתוך בריאות ושמחה. צריכים לנצל את החיים שבורא עולם נתן לנו. את המתנה הזו, את החמדה גנוזה, שהגמרא אומרת במסכת זרחים קופתת זין, את החמדה גנוזה הזאת שבורא עולם נתן לנו. איזה אוצרות יש בתורה, כמה אוצרות יש בה, כמה פנינים יש בה, כמה מתיקות יש בה. ואני בסייעתא דשמיא רגיל להביא לזה מקור. כתוב בגמרא בבבא בתרא בדף קופתת זין עמוד א'.
הגמרא אומרת שם, כל מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם, בקש עליו רחמים. שנאמר, ואיש חכם יחפרנה. כותב שם רבנו גרשון, חמת מלך מלאכי מוות, חמת מלך זה מלכו של עולם. צער מלאך המוות, היינו חולה. ילך אצל חכם והוא יחפרנה, שמבקש רחמים והוא יצילנו. אני שואל, הגמרא יכלה להגיד, ילך אצל צדיק ובקש עליו רחמים. למה איש חכם? למה ילך אצל חכם? תפתחו נימוקי יוסף שמה. על דברי הגמרא בבבא בתרא דף קט"ז, כותב הנימוקי יוסף, חכם התופס ישיבה. לא סתם חכם, אלא חכם גם שהוא ראש ישיבה, שיש לו תלמידים, הוא יושב ומלמד אותם תורה. למה? כי בדרך כלל אדם כזה הוא שקוע יותר בלימוד. כמו שסיפר לי הנכד של הרב שבט הלוי, הרב אוזנר, שעכשיו היה היום היורצייט שלו. אז הוא סיפר לי הנכד שלו, לפני שנים, הייתי לומד בעזרה הסופר בבית הכנסת, אז הוא היה שם המגיע. תזכירו לי אחר כך, אספר לכם סיפור יפה על עזרה הסופר. בקיצור, אז היה, אז הוא סיפר לי שהסבא שלו, כל החיים, אותו שעה הולך לישון, אותו שעה קם, בגיל 90, פותח את הבית מדרש, יושב ומלמד תורה לתלמידים. ממש. זה מדהים. אדם שהוא ראש ישיבה, והוא זוכה ליישוב הדעת וללמד את התלמידים, אתה יודע איזה זכות זאת? שאתה זך השכל, ואתה מכין את הגמרא ולומד אותה בכזו חשק. יש לי חבר שלומד אצל הרב שטרנבוך, שיבדל לחיים. הוא בן 96, שמשמור אותו עד 120 ביותר. הוא היה יתום, תדעו לכם. היה יתום. כשהוא היה בגיל 7, לערך אבא שלו נפטר. וכשהוא בא לפני הרב חנן וסרמן, תמיד שהיה מגיע ללונדון, לאסוף כסף לישיבה בברנוביץ, הוא היה עובר בבית של, של אבא של הרב שטרנבוך, קראו לו רבי אשר שטרנבוך. הוא נפטר בגיל 39, אשתו הייתה בת 33-34 לערך, והשאירה 9 יתומים. השאיר לה 9 יתומים. בר מינה. וכשבא הרב, אז היא ביקשה ממנו שברך את הילד, מוישה הקטן. ורב חנן וסרמן, הוא לא היה בבא, הוא לא היה מברך. היה. אז אמר, אני לא מברך, מה אני איש פשוט. מה היא אמרה לו? היא הכבינה אלמונה, אני אלמנה, אני מצווה אותך בציווי אלמנה שתברך אותה ילד. טוב, אלמנה מצווה זו כבר בירך. הרב שטרנבוך סיפר את הסיפור הזה לימים שאלו אותו, כבוד הרב, מה היא בירכה אותך? מה הרב בירך אותך? אמר, כשרב חנן בירך כבר הוא בירך עד הסוף. הוא לא גילה מה. הוא רואים שהברכה שלו עשתה פרי. אספר לכם סיפור נורא. שרב משה שטרנבוך היה צעיר, הוא עלה לארץ אחר כך, הוא היה הולך לגאון ישראל. היום יש כל מיני גאון ישראל, זה גאון ישראל האמיתי. בעל הצ'יבין הרוב, הרב מצ'יבין. בברון מבל זמר, אם תגיד עכשיו, בכל מקום, מי הכי צדיק, מי הכי גאון, יגידו לך האדמו"ר שלי. טוב, תשאל אותו, מי הסגן שלו, מי השני, יגידו לך הגאון מצ'יבין. אומר, תלך לבלז, יגידו לך הצ'יבין הרוב. הוא השני, קודם האדמו"ר, אחר כך הרבי מצ'יבין. תלך לגור, יגידו לך הרבי מגור. טוב, מי השני, הרבי מצ'יבין. בקיצור, כל מקום שתלך, יגידו לך קודם האדמו"ר, אחרי זה הרבי מצ'יבין. אז רב אהרון מבלז אמר, על כוחך שהוא הראשון. הוא היה גאון הגאונים, הוא כתב תשובות בזמן השואה, כשהוא ברח, הוא הלך עם הפרטיזנים, הוא ברח ביערות, הוא לקח חתכות עצים, ועל זה הוא היה כותב תשובות בהלכה. זה מבהיל. לימוד תורה, ובלי שום ספר. הכל בעל פה, חורז סוגיות על גבי סוגיות בכל התורה כולה. יש לי את התשובות שלו, שהוא דובב משרים, 4 חלקים. גאון הגאונים היה. הוא לא ידע, חם עובדיה מספר בשו"ת יחווה דעת, בתשובה שהוא כותב אם מותר לצאת עם שעון בשבת, שהרבי מצ'יבין לא ידע, רבי דוב בריש ויינפלד, זה השם שלו, דוב בריש ויינפלד, בקיצור, הצ'יבין רוב, הרבי מצ'יבין זה הצ'יבין רוב. אז הוא אומר, הרבי מצ'יבין לא ידע איפה שמים את השעון, הוא חשב שאת השעון שמים פה, לכן הוא אמר שזה אי אפשר לצאת בזה בשבת. הוא אומר, עד שבאתי והראיתי לו שהשעון שמים פה, גם לגבי חליצה של התפילין, האם זה חוצץ, חציצה, אם חוצץ, לא חוצץ. על כל פנים, זה אדם שמנותק, היה מנותק מכל החומריות. וכשבא רב משה שטרנבוך, היה אברך צעיר, בחור צעיר, עוד לפני חתונה, היה בא אליו לדבר איתו בלימוד. ופעם אחת עלו התורים, והרבי מצ'יבין נתן סוגיה חזקה, בא אברך הצעיר, הבחור, הוא היה בחור,
רב משה שטרנבוך, נתן לו שם איזה פריחה, פרח לו את כל בניין. אתה יודע מה זה לפרוח את הרבי מצ'בין? זה גאון ישראל. רב משה שטרנבוך אמר לו, הרבי מצ'בין הרוב אמר לרב משה שטרנבוך, אמר לו, תגיד לי מוי שלה, אמא שלך בוכה בהדלקת נרות שבת? אמר לו, כבוד הרב, רבי, מה זה בוכה? דמעות שליש בוכה. אמר לו, החידוש שאתה אמרת זה לא אתה, זה הבכיות של אמא שלך בהדלקת נרות שבת. הבכיות של אמא שלך בהדלקת נרות שבת, זה מה שעשה אותך שאתה יכול לבוא ולדחות אותי בזמן שאנחנו לומדים. תראה מה זה כוח של תפילה. נכון, גם הייתה אלמנה. אבל זה כוח תפילה של אמא, שרבנו בחיי מביא את זה בפרשת יתרו, כמו שכותב המגן אברהם ברס המח ג' בלכות שבת. כמה כוח של תפילה יש באותה שעה, כותב רבי במחיה, שהאמא תתפלל על, על הילדים והאישה תתפלל על בעלה. כמה כוח. אני אומר לאמא שלי הרבה פעמים ביום שישי שאני מתקשר להגיד לשבת שלום, אמא, את תשכחי לבכות עליי. אז השבוע אמרתי לה, אני מבקש אם את יכולה להוסיף קצת, עוד. נתחיל ללמוד יותר טוב, לפני מתן תורה. צריכים ללמוד, צריכים להתחזק. אז מה כתוב פה? איך הגענו לזה? טוב, רציתי לספר לכם סיפור על רבי משה שטרנבוך, אבל אמרתי לכם בסוף סיפורים אחרים עליו. אז שיהיה בריא, הוא בן 96, ייבדל לחיים טובים. והוא אמר לי חבר שלומד אצלו בישיבה, הוא אומר, הוא כמו אברך צעיר, פשוט. יושב, לומד תורה, נותן שיעור, כמו אברך צעיר, לתלמידים. אני זוכר את מרן הרבי ישיב עליו השלום, והוא נותן כל יום שיעור בגמרא. כשהיינו ילדים, אבא שלה לוקח אותנו לשם, בדרך כלל במוצאי שבת. בדרך כלל. הרבה פעמים גם ביום חול, אבל בדרך כלל במוצאי שבת. כמה תלמידים היו לו בשיעור? אולי מניין, אולי פחות ממניין. הרב אלישיב, שיצאו ממנו כל הספר הערות על כל התלמוד, על כל התורה. כמה היו לו? פה יש כמה וכמה כפול. כפול, מכופל, מרובע, מחומש ממה שהיה לו בשיעור. אני זוכר, היו כמה אחדים עם דפים, כתבים את השיעור שלו. בסוף מה זכה? כל העולם כולו נשמע. מסוף העולם ועד סופו. לומד תורה לרד מתוך יראת שמיים, ירא שמיים דבריו נשמעים. ירא שמיים דבריו נשמעים. ואחר כך, כשגדלתי יותר, הייתי הולך אליו לשמוע את השיעורים שלו. אמנם היה ביידיש. הרבה הייתי מבין אבל, הרבה. ואיך הוא היה לומד? באיזה חשק. אתה רואה יהודים מולך, בגיל 100, גיל 99, בגיל 101 הוא נתן שיעורים. כן, כן, כן. הוא היה נותן שיעורים, וזה היה תופס אותו, חצי מהיממה היה תופס אותו השיעור שהוא צריך להכין. איזה זכות? איזה זכות? היום אתה רואה אנשים רק טיפה יצאו לפנסיה, מה תופס אותם חצי מהיום? קופת חולים כללית, מכללית למאוחדת, ממאוחדת ללאומית, אולי הוא יעזור, רופא פרטי משם לשם, בואו. ככה או לא ככה, מונה נפתלי? אה? בעוונות הרבים. למה? כי לא דבוקים בתורה. אבל אם אדם דבוק בתורה, נמצא בתוך התורה, נמצא בתוך העוגן האמיתי, אנחנו נמצאים בתוך ספינה. איזה ספינה יש לנו? ספינה שקוראים לה תורה. אז אמרנו שזה הפירוש, מה שכתוב פה בהקדמות. צבי וחמיד ורגיד אילון בלעותה, שהקדוש ברוך הוא, מה הוא מתאבה? ללימוד התורה שלנו, בשביל שאנחנו נהיה גאים בתורה ונהיה לאים. אז מה זוכים על ידי זה? צלותהון בכן מקבל ואניה בעותה. בגלל שהם יגעים בתורה, שאנחנו זוכים להתייגע בתורה, הני הבעותה, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלהם וממלא את הבקשות שלהם. לכן כתוב, ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים. לא כתוב אצל צדיק, אצל חכם אומר, תופס ישיבה. שהוא תפוס בלימוד התורה, הוא דבוק בתורה, וגם יש לו זכות של הרבים שהוא מלמד אותם תורה. אתה רוצה סיפור על עזרא סופר, נספר לך. זה לא קשור כל כך לשיעור, אבל נספר לכם. זה סיפר לי, שמעתי אותו מפי רבה של קהילת אהבה ואחווה בארצות הברית בברוקלין, הרב שמעון חי אלוף, שיבדל לחיים טובים וארוכים, הוא מקורבו של מרן חכם עובדיה. שבוע שעבר, בחול המועד, היינו באיזה אירוע, אז הוא סיפר לי את הסיפור הזה, אני משתף אתכם. הוא אומר, שלפני עשרות שנים, כמו למעלה מ-50 שנה אולי, משהו כזה, לפי הסיפור זה בערך 50 שנה, היה עליו השלום רבי יצחק זאב סלובייצ'יק, הרב מבריסק, הרבה אנחנו מספרים עליו, אבל זה סיפור לא כתוב בשום מקום. תמיד אני אוהב להביא דברים חדשים, ובורא עולם מזמן לי אותם, ברוך השם.
אז הוא סיפר לי, הרב אלוף, אומר שהיה, שיהיה בריא, הרב, עליו השלום, הרב מבריסק, היה מחמיר, מחמיר, מאוד. אתרוג, כל האתרוגים הוא צריך. אתרוג תימני, אתרוג מרוקאי, אתרוג איטלקי, מאיטליה, אתרוג חזוניש, כל מיני אתרוגים מביאים לו. אולי זה נכון, אולי זה נכון, אולי זה נכון. אגב, הוא מאוד שיבח את האתרוג המרוקאי. אותו דבר ככה במצות, אותו דבר ביין, אותו דבר בכל דבר ודבר. כמה שאדם, איך אומרים, מהדר במצוות, זה אליבן והוא, להתנהל לפניו במצוות, כמו שכתוב בגמרא בשבת כ"ג ל"ג עמוד ב'. זה מראה לי רק שמיים של בן אדם. תראו במשנה ברורה, בלסוף הלכות ציצית, סימן כ"ד. גם בתו ר' נ"ו, בביאור הלכה. על כל פנים, אז הוא סיפר שבהגיע ראש השנה, אז הפיצו שמועה בירושלים, שכל מי שיודע לתקוע, יבוא לתקוע 30 תקיעות לפני הרב מבריסק. אז באו החלבים, באו המרוקאים, באו הפרסים, באו התימנים, באו העיראקים, כולם באו. זה כל אחד, זה שופרו בידו. כל אחד עם השופר שלו. גם זה שונה. התקיעות של התימנים זה בו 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 בו, כמו יבבה. של העיראקים זה לו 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 לו. כל אחד יש לו מסורת בתקיעות. זה ילול יליל, יבו ויביב, זה, כל זה יש לזה מקורות. אז היה שמה תור, הוא אומר, היה יותר מ-20 אנשים בערך, היה כולם עם שופרות. היה אחד, קראו לו, החם מנשה יצפן, היום יש יצפן, יצפן, קראים אותו? מאתם בליזיזיה, אז זה סבא שלו, סבא שלו היה צדיק, כן, סבא שלו היה צדיק, הוא נתן לאבא שלי בחתונה 20 לירות, אז 20 לירות זה הרבה כסף. בגלל שאבא שלי בן תורה, נתן לו 20 לירות. זה אבא שלי סיפר לי במאמר מוסגר עליו, סיפורים אחרים, לא משנה. בקיצור, אז הוא היה מנשה יצפן הזה, חכם מנשה יצפן, מנשה יצפן, הוא היה איש של תורה, ירא שמיים. הגיע עם השופר שלו, והרבי בריסק היה גר בשטראוס. מה זה מרחק בשבילו היה? אולי 10 דקות מאיפה שהוא היה גר, זה במחנה יהודה, 10 דקות. ראה שם התור במדרגות, אין לו זמן, אתה יודע, רק עצמני, בוגר, אין לו כוח עכשיו לחכות. ישר התחיל לצעוק. אני מנזרה סופר! אני מנזרה סופר! חכם עושה לי שמוע תקיעות! כאילו הוא אומר, אני מעזרה סופר, אני רוצה, כבודו, החכם רוצה לשמוע תקיעות? מה הוא התכוון באמת? שהוא מבית הכנסת עזרה סופר מחוץ לארץ, היה בית הכנסת עזרה סופר, הוא היה מתפלל שמה, ואני רוצה לבוא לתקוע על החכם. הרבי בריסק שמע את הצעקות, אבל הרבי בריסק הבין שהוא צאצא של העזרא הסופר ויש לו מסורת בתקיעות. אז הוא אמר לתלמידים, לילדים שלו, אמר, תכניסו אותו ראשון, זה, תכניסו אותו, יש לו תקיעות מעזרא הסופר, הוא רע. מעניין אם משפחת סלוביצ'יק יודעים את הבדיחה היפה הזו. על כל פנים, טוב, זה שחשי בדיחותה. כל פנים רואים פה שאדם שהוא כתוב בהקדמות, שאדם, זה סיפור טרי, למה שמעתי אותו שבוע שעבר. מבעל המעשה שהיה שם, הרב שמעון אלוף. הצבי וחמיד ורגיק דיילון בלאותה, צלותהון בכן מקבל ואן יבעותה. לפי זה, יסוד הזה שאנחנו רואים עכשיו, שכמה שאדם יותר לומד תורה, כך הוא יותר חביב בעיני השם, זה התורה הראשונה של רבי נחמן. דע שעל ידי לימוד התורה מתקבלים כל התפילות והבקשות שנאמר הילד תאהבים ויעלתכם דורשת הגמרא בערובין נ"ד שאמרה לכן על לומדיה כידוע לכל לומדי החסידות אבל אני חושב בזה לתרץ קושה שהתקשיתי בה לפני שנים שראיתי אחר כך בספר תורה אור של בעל התניא רבי שניאור זלמן מדי שהוא מקשה אותה יש גמרא מאוד יפה במסכת פסחים כן? שם הגמרא מביאה בפרק ערבי פסחים בדף ייחוד קדושה ברכה, בדף יבוק, זה שם קדוש מאוד, קוף י' ב'. תמיד שאדם מגיע לאיזה דף שהוא יכול לעשות בו רמז, שיעשה בו רמז, יש בזה עניין. בוא נגיד עכשיו אתה לומד דף כבר, תגיד איפה אתה אוחז, תגיד אני בדף הוויה. אתה עכשיו בדף למד ב', תגיד אני בדף לב, בדף בן. אז זה דף יבוק, זה שם קדוש מאוד. פה הגמרא מספרת סיפור מאוד מעניין. מה אומרת? שהיה איזה רוח אחת, כן, תראו. תניה, לא יצא יחידי בלילה
לא בליל רביעיות ולא בליל שבתות. זה סיפור בגמרא בפסחים דף קוף י' ב', עמוד ב'. מפני שאגרת בת מחלת היא, ו-18 ריבו של מלאכי חבלה יוצאים, וכל אחד ואחד יש לו רשות לחבל בפני עצמו. שמעתם? מה אומרת? מעיקר אבו שכיחי כולה. יום הזימנה, בהתחלה הייתה כל היום נמצאת. פעם אחת, פגעה ברבי חנינא בן דוסא. אותו הרוח, אגרת בת מחלת, מצאה את מי? את רבי חנינא בן דוסא. אמרה לה, אילב דמחרזן הלך ברקיע, יזהרו בחנינא ובתורתו, סקנתיך. אם לא היו מכריזים בשמיים, תיזהרו ברבי חנינא בן דוסא ובתורה שלו, הייתי עכשיו מסכנת אותך. למה? כי זה הזמן שאגרת בת מחלת שולטת. מלבד של לילה, זה זמן של השליטה שלהם, כמו שכתוב בירושלמי בדף ל"ה, בסוף מסכת פאה, בדף האחרון. אמר לה, רבי חנינא בן דוסא אומר לאותה רוח, היא חשיב לה ברקיע, אם אני כל כך חשוב בשמיים שמכריזים עליי, גוזר אני עלייך שלא תעבורי ביישוב לעולם. אני גוזר עלייך שאת לא תעברי בחיים בשום יישוב. שואל רבי שניאור זלמן מילדי, זו שאלה שאני התקשיתי בה גם, אבל נזכיר אותו מתורתו של בעל התורה אור, בעל התניא. אני לא מבין. מה מכריזים בשמיים רבי חנינא בן דוסא? היזהרו ברבי חנינא ובתורתו. כן? קודם כל אני אומר שכתוב פה בגמרא היזהרו ברבי חנינא ובתורה שלו. זאת אומרת, רבי חנינא בלימוד התורה שלו יצא מציאות חדשה בעולם. יש מושג שנקרא רבי חנינא, חוץ מזה יש עוד דבר שהוא נקרא תורתו של רבי חנינא בן דוסא. זה עניין שראוי לעמוד עליו, לא במסגרת של השיעור הזה נעמוד, בלי נדר אולי פעמים אחרות נעמוד למה זה כתוב בצורה הזו, היזהרו ברבי חנינא בתורתו. לכאורה תורה, מה אמרנו? זה החיים של הבן אדם. אז היזהרו בתורה של רבי חנינא. היזהרו ברבי חנינא, זה הכוונה, היזהרו בתורה. מה זה תורה? תלמיד חכם שלומד תורה, הוא נהפך להיות תורה בעצמה, דרופתא כדאורייתא. יש מה לעמוד בזה. אבל זה לא השאלה של בעל התניא. בעל התניא שואל שאלה אחרת. הוא אומר, בוא נפתח את כל התלמוד. כל התלמוד, בבלי ירושלמי, כמה מאמרים בתלמוד יש בענייני הלכות של רבי חנינא בן דוסא? יש סיפורים על רבי חנינא בן דוסא מאוד יפים. בגמרא בתענית כ"ד עמוד ב', כ"ה עמוד א', בגמרא בברכות ת' י"ז עמוד ב', בחולין פ"ו, יש גרסאות בעירובין כ"ח עמוד ב', שהכוונה על רבי חנינא בן דוסא, בזמן שהוא אכל את השום, את הראש של הבצל, את האמצע, יש כל מיני דברים. בתלמוד, בענייני ניסים, בברכות למדלת, סוף פרק אין עומדין, בירושלמי, בבבלי. כל מיני דברים נפלאים ומתוקים שיש לנו רבותינו בתלמוד, בבבלי ובירושלמי, סיפורי מופתים על רבי חנינא בן דוסא. איפה תורתו של רבי חנינא בן דוסא? יש סיפור בגמרא בברכות למד ג' עמוד א', איך שהוא לקח את הערות וניצח. הכל נפלא. אגב, גם שם כתוב שהוא הלך אחר כך לבית המדרש כמדומה. איפה התורה של רבי חנינא בן דוסא? היזהרו ברבי חנינא בתורתו, איפה התורה שהוא עשה? איפה התורה שהוא למד? ככה מקשה בעל התניא. ואני חושב לתרץ את זה פשוט לפי מה שאמרנו. קודם כל, התורה שלו הייתה נסתרת. תורה נסתרת. הוא למד תורה בנסתר. זה סוג של נשמות מסוימות שבאו לעולם. רבי חנינא בן דוסא, רואים את התפילות שלו, את המלומד בניסים שלו, במדרשים, במדרש קהלת, במדרש של השירים. איך שהוא לוקח את האבן, נכון? ובאים על אחרי השרת, דיברנו. פה רואים יסוד גדול. כאשר האדם דבוק בלימוד התורה, הקדוש ברוך הוא מתעבר לתפילה שלו. והיות, והוא היה רבי חנינא בן דוסא, לומד תורה מתוך הדחק, שאין כמוהו בכל הדור, בדחק שלו, שקו חרובין מערב שבת לערב שבת, כמו שכתוב שם, גם בתענית, גם בברכות י"ז, גם בחולין פ"ו, אז הוא למד תורה בכזה דחק עד שהוא הגיע לכזה מצב שהוא הבין, הוא הרגיש והבין וחש שאין שום דבר בעולם בלי התורה. אז אנשים באו אליו כל החולים ורצו לקיים את דברי הגמרא שהזכרנו עכשיו בבבא בתרא קט"ז. ילך אצל חכם, מבקש עליו רחמים. וכיוון שהוא למד תורה בצורה כזו מופלגת מתוך הדחק, מתוך העניות, ממילא הוא התפרסם בכל העולם בכוח התפילות והברכות שלו.
כמו שמורבי אמר לי, שכולם מכירים את בבא סאלי בתפילות שלו ובברכות שלו, אבל אף אחד לא יודע מה הגדלות של בבא סאלי בלימוד התורה שהוא למד. הראה לנו פעם יהודי מטבריה, שיש לו כתבי יד של פסקי דין של, של בבא סאלי שהוא כתב. והיה רבי, בטח. אז מה התפילה, מה המעלה של אדם שלומד תורה מתוך הדחק? תראו מה כתוב בגמרא בסוטה ממתת עמוד א'. אמר רבי יהודה ברי דרבי חייא. כל תלמיד חכם העוסק בתורה, עד כאן הייתה הקדמה. כל תלמיד חכם העוסק בתורה מתוך הדחק, תפילתו נשמעת. שנאמר, בישעיהו פרק למד פסוק י' ת' כי עם בציון ישב בירושלים. בכל לא תבכה, חנון יוחנך לכל זעקיך, כשומעתו ענך. אומרת הגמרא, כי עם בציון ישב, זה הכוונה תלמידי חכמים שיושבים ולומדים תורה. מה זה ישב? כתוב בגמרא במגילה כף א', אין ישיבה אלא לשון עקבה. הוא לא לומד תורה 5 דקות והולך, מתעכב, הוא יושב. אתה שואל אותו שאלה, אני צריך לשבת על הסוגיה הזו. מה זה לשבת? להתעכב, לברר, ללבן. אז אדם שלומד תורה ככה, מה נאמר עליו? חנון יוחנך לכל זעקיך כשומעתו ענך. הקדוש ברוך הוא שומע על הזעקה שלך, וזה שומע על התפילה שלך. במגילת אסתר זה ממש מדויק, שמרדכי זעק. למה? הוא זה שיושב ומלמד תורה לתורה, או לתלמידים. אדם שמלמד תורה, ולומד תורה, ומשקיע בתורה, הוא יש לו יותר כוח בכוח התפילה שלו. מה כתוב פסוק אחרי זה? הוא כתיב בתרה. אדם שלומד תורה מתוך הדחק. ונתן לכם אדוני לחם צר ומים לחץ. כלומר, אדם שיושב בציון ולומד תורה מתוך הדחק, במסירות נפש, על, ומה נאמר? שיש לו מזונותיו קשים? צר, מה כתוב? לחם צר ומים לחץ, הכל אצלו ב... הלחם הוא צר, הוא מעט. והמים זה הלחץ, לא סתם כתוב צר אצל לחם, ומים אצל לחץ. כי אדם בלי מים לא יכול לחיות. בלי לחם אדם יכול לחיות אפילו תקופה של כמה חודשים. אם רק ישתה, אדם יכול אפילו יותר משלושה חודשים, יותר מ-90 יום, אפשר לחיות רק ממים. נכון, הוא יורד בתזונה. כן, אבל אפשר לחיות. שתייה, לכן בלחץ כתוב אצל המים. הוא לא אפשר בלי מים. ככה כתוב בגמרא, כשם שאי אפשר לעולם בלא מים, כן, אפשר לעולם בלא רוחות, כך אפשר לעולם בלא ישראל, כתוב בתענית ג'. מה זוכה אדם לשכר? חוץ מזה שהתפילה שלו מתקבלת, רבי אברהו אומר, מסביעין אותו מזיו שכינה, שנאמר, והיו עיניך רואות את מוריך. תראו מה המעלה של אדם שזוכה ללמוד תורה מתוך הדחק, הוא זוכה לראות, כביכול, זוכה לראות את השכינה הקדושה, את הקדוש ברוך הוא. שזה נקרא מוריך. כתוב שמה בבר יוחאי, יורוך מוריך. אז זה מעלה של אדם שלומד תורה. ועוד, רבי יחיא בר חנינא אמר, אף אין הפרגות ננעל בפניו. יש מחיצה שמבדילה בשמיים בין השכינה לבין צבא מרום. אדם שלומד תורה מתוך הדחק, אין לו את המחיצה הזו. שנאמר, ולא ייכנף עוד מוריך. לא יתכסה ממך בכנף הבגד מוריך. כלומר, הוא לא יסתתר. זה, גם התפילה שלא מתקבלת, אדם שלא מתורה מתוך הדחק, גם מסביעים אותו מזיו השכינה, וגם אין לו את המחיצה הזו שיש בשמיים. אחרי 120, לא היה לו את המחיצה הזו. הוא יזכה לראות את השכינה עין בעין, ללמוד תורה מפי הקדוש ברוך הוא. צדיקים יושבים מעטרותיהם בראשיהם. וזה המקור, אחד המקורות, למה שהרמב״ם כותב בפרק א' מלכות תלמוד תורה הלכה ח', שבו רצינו לפתוח היום. אז נפתח אותו. כותב הרמב״ם בפרק א' מלכות תלמוד תורה. תראו את לשונו. במרן בשולחן ערוך בתחילת יורה דעה לשמ"ו, העתיק את הרמב״ם הזה להלכה. מה כותב הרמב״ם? אומר רבנו הרמב״ם, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה. בין עני, בין עשיר. מי לנו עני כמו הלל הזקן? שהיה עני מרוד, כתוב בגמרא במסכת יומא בדף למדה. שהיה עני מרוד, והיה מסתחר בטרפיק אחד. ובכל זאת, כשלא היה, חצי מזה היה נותן לבית המדרש לשומר, חצי מזה היה נותן אוכל לביתו. וכשלא היה אוכל, היה יום עד השילגה, עלה לערובה לשבת וללמוד תורה.
מה הוא זכה? להיות נשיא ישראל. לפני כן מי היה? שמעיה ואבטליון. אבל מי הלל הזקן, ימים האלה לומדים פרקי אבות, תראו איך מי הלל הזקן, התורה מחזרת אחר אכסניה שלה. הלל, שבע דורות רצוף, עד רבי יהודה הנשיא. ואחר כך עוד דורות, גם הבן של רבי יהודה הנשיא. הבנים שלו, והנכדים שלו, ועוד נכדים, ועוד בנים. כולם, זרע של הלל. למה? הכל נזקף לזכותו של הסבא הלל, כי למד תורה במסירות. אדם שלומד תורה מתוך הדחק, זוכה לקיימה מעושר. אם כי, שיש כאלה שלא זוכים לקיימה מעושר, כתוב בגמרא במסכת תענית, דף כ"ה עמוד א', שהקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר בר פדת, מה אתה רוצה, שנבלע את העולה מההתחלה? וכולי ואולי אם תיוולד במזל של עשיר? ידוע המשל של אבן עזרא. אז לכן, כל איש מישראל, אומר הרמב"ם, חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר. תראה איזה גדולה. אפילו עני. אין לו מה לאכול. צריך למצוא את הזמן ללמוד את התורה הקדושה. אני אומר, צריך למצוא את הזמן. הנוסחה צריכה להיות יותר נכונה. כל הזמן צריך ללמוד תורה. אבל בזמן שהוא לא יכול ללמוד, הוא מתעסק לפרנסתו, להביא אוכל לביתו. אין הקדוש ברוך הוא בביתו להמריא אותה. אבל צריך לדעת שהזמן שלנו מקודש ללמוד תורה. היום זה יותר קל מפעם. יש לך את מבחינה מסוימת, יש כל הספרים. רמב״ם, מבואר. בבלי, מבואר. ירושלמי, מבואר. זוהר, מבואר. משנה ברורה, מבואר. שולחן ערוך, מבואר. היום הכל מבואר. מה נשאר לנו? רק לשבת ללמוד תורה. אומר הרמב״ם, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה בין עני. אמרנו, דוגמת מי? דוגמת הלל, שהיה עני, עני מרוד. דוגמת מי? רבי אלעזר בר פדת, שהיה עני מרוד. דוגמת מי? רבי חנינא בן דוסא, שהיה עני מרוד. ועוד הרבה, הרבה מחכמים שאנחנו לומדים. מי עוד? נדרים במתת עמוד ב', רבי יהודה בר אלעאי. מה יש לו? מעיל אחד לו ולאשתו אותו מעיל. בבוקר שהוא לוקח את המעיל הוא מברך ברוך שעתני מעיל. למה? כי יש לו רק מעיל אחד. מעיל אחד יש לו, לא לבד. לא ולאשתו את אותו מעיל. או הוא לובש או היא לובשת. עליו הגמרא אומרת בסנהדרין, תביא לנו גמרא סנהדרין. רבי עמיתא, איפה אתה היום? תביא לנו סנהדרין. אכלנו מצות, שתינו יין, קברנסו בניון. כן, אני בעוונותיי, שתיתי כוס רביעית, ואני הכוס שלי לא 150. אני כוס כמו כמעט רוויה, כמו של דוד המלך. כן? ודחקתי את עצמי לשתות רק יין, כל הכוסות. בעוונותיי, בכוס הרביעית, אחרי ששתיתי אותה, גמרתי לשתות, היה לי חיל בלב ויקיינו. כן, מה נעשה? הכפרת עוונות. אז שתיתי כוס אחרת, אחר כך. מה אני יכול לעשות? תראו מה כתוב בגמרא. הנה, אתה אומר את זה כל אל שבת. שים לב מה אתה אומר. שקרהן והבל היופי ישיירת אדוני היא תתעלל. מכירים את הניגון הזה? לא. כולם. בניגון של הישיבות. אומרת הגמרא, שקר ההן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל. שקר ההן זה דורו של משה רבנו ויהושע בן נון. עסקו הרבה בתורה. עסקו הרבה בתורה. לא ניתנה תורה ללוכלי המן. והבל היופי זה דורו של חזקיהו, שלמדו יותר תורה מאשר דורו של משה ויהושע. מה שכתוב בסנהדרין צדיד ד' עמוד ב' למטה, חורבן עולו של סנהדרין לפני שמו של חזקיהו, שהיה דולק בבתי מדרשות עד שבדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו עם הארץ תינוק ותינוקת שלא בקים בלכות טומאה וטהרה. עולו של חזקיהו. לכן היה חיזוק של יא, יודקה, התחזק. אומרת הגמרא, יראת השם היא תתהלל, זה דורו של רבי יהודה בר בילאי. מה מיוחד שם? אמרו עליו על רבי יהודה בר בילאי, סנהדרין כ' עמוד א', אמרו עליו על רבי יהודה בר בילאי, שהיו שישה תלמידים מתכסים בטלית אחת ועוסקים בתורה. לא יודע אם יצא לכם פעם, אבל אם תהיו ברבי יהודה בר בילאי, ביום שישי, אחרי חצות,
שזה זמן כבר שהנשמות עולות למעלה. יש שם הערת שבת מאוד מיוחדת בציון שלו. זה ידוע מצדיקים, אני לא המצאתי. זה ידוע. שהערת שבת שנמצאת מרבי יהודה ברבי אלעאי, אחרי חצות, כל אחד יכול לחוש אותה. כמובן, כל אחד לפי הדרגה שלו. כל אחד יכול. תראה למה. ולמד תורה במסירות. שהיו שישה תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. זאת אומרת, לא רק הוא היה בדוחק, אלא גם התלמידים שלו היו בדוחק. ובכל זאת למדו תורה. ולמדו תורה במסירות נפש. הצד השווה שבתלמידים האלה, כמו רבי יהודה ברבי אלעאי, שלמדו תורה במסירות נפש. למה הם זכו למה שהם זכו? כי למדו תורה מתוך הדחק. כשאדם לומד תורה מתוך הדחק, תראה כמה הקדוש ברוך הוא משפיע עליו אחר כך. אז אדם לחוץ עם המון, אדם לחוץ עם פרנסה, ואיך אני אגמור את החודש, אני לא מצליח לשלם מזונות, לא מצליח לשלם משכנתה, לא מצליח לשלם שכירות. צריך לדעת, הנה, מסירות נפש. אדם שלומד תורה, שישה תלמידים בתלמידי כסיתה. בעלי המוסר מסבירים שכל כך אהבה הייתה ביניהם, אלא הם תלית אחת, כאילו, סמיכה אחת, וכל אחד היה מוותר לשני. אז ברגע שכל אחד ויתר לשני, ככה כולם היה להם את התלית. כי לא יכול להיות ששישה היו בתוך תלית. לא הכוונה, לא מדובר פה בנס שנעשה שכולם שישה היו בתוך סמיכה אחת. אי אפשר. אלא אותה סמיכה, אותו בגד, כל אחד אמר, אני מוותר לשני, אני מוותר. למה? כי זה תיקון. רבי יהודה ברבי אלעאי, כל התלמידים של רבי עקיבא, הנוספות, החמישה תלמידים, שהם בוערים בבמות סמך ב', הם באו לתקן בעצם את ה-24,000 תלמידים, לכן כולם מוותרים. ככה רואים את זה, רבי שמעון, זה רבי מאיר, יש לי ראיות לזה. אז גם פה, בסנהדרין כ' רואים שהיו שישה תלמידים מתכסים. מה זה שישה? זה יסוד. לכו לקדושה, יראת השם ותתעלה. שהיו שישה תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה, אפילו שאין להם כלום. כמו הרב שלהם, שיש לו תלית אחת, לא ולאשתו, ויודע, אולי זה אותו תלית. שהיו שישה תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. הגמרא אומרת בתחילת סנהדרין, מה ההבדל בין אם יש אהבה לבין אם יש שנאה? מה אומרת? ההבדל הוא שאם יש אהבה, איך כתוב בגמרא פה? אז מה אומרת? אם יש אהבה, יכולים לישון בדף זין עמוד א', הנה, מצאתי את זה. תראו איזה חיזוק זה. נפלא. אומרת הגמרא, ההוא דאבא כאמר ואזיל, היה אדם אחד שאומר, והולך ואומר, כי רחימתין הווה עזיזה אפוטיה דספסרה שכיבה. השתה דלא עזיזה רחימתין, פוריה ברשיתין גרמי דלא סגלן. הבנת מה זה אמרה? עוד פעם, כי רחימתין הווה עזיזה, כשאהבתנו הייתה גדולה, כשאני ואשתי אהבנו אחד את השני טוב, היה בינינו אהבה טובה. אפוטיה דספסר השכיבן. על רוחב הסייף, על רוחב החרב, חדה. היינו יכולים לשבת שם ולישון שם, והיה מקום לכולם, על חוד הערב. אומר לך, אבל אשתה, עכשיו, דלעזי זה רחמתין, אין אהבה בינינו, פוריה ברשיטין גרמידה, אפילו מיטה, שיש לה שיטין גרמידה, 60 אצבעות, כן? 60 אמות. 60 אמות, 60 גרמידה, לסגלן, לא מספיק לנו. אתה מבין מה זה? מה זה 60 גרמידה? זה 60 מסכתות. כשיש אהבת השם, כשיש אהבת ישראל, הכל יש לך. תקבל הכל. אז זה, כי רחמתין אבא עזיזה, פוטיה דספסר השכיבן. אפשר אפילו לשכב על חוד החרב, על הרוחב של החרב. אז זה מתחבר עם דורו של רבי יהודה ברבי אלעאי. שדורו של רבי אלעאי, ככה עסקו בתורה. אז תראה כמה, יש עוד מקורות, הבאנו כמה מהם. עוד אתם רוצים, אורי עוד אפיות. גמרא שם מביאה שבאו אותם בחכם. איפה הוא? תביא לנו אוריות. ובינתיים נגיד עוד גמרא, מה שהתשבץ גם כותב. שגמרא אומרת במסכת ברכות כ"ח עמוד א' על רבי יהושע, שרבי יהושע בא אליו רבן גמליאל לפעס אותו, מה הוא אמר לבית? מה הוא אמר לו? ניכר עליך שפחמי אתה. כותלי ביתך ניכר עליך שפחמי אתה. אז מה רואים? שהיה אני! כל הבית שלו פחם! הכל שחור משחור! ובכל זאת, מה? הוא רבי יהושע בן חנניה!
הוא סתם רבי יהושע שיכול להתלמדן לך עם כל הצדוקים, ועם כל הסבא דבאתונה במחורות דף חן, שאיזה סודות נרמזים שמה, איזה דברים. בכוח מה? בכוח התורה שהוא למד. אז תראה רבי יהושע בן חנניה, מוסר את הנפש, אפילו בדחק, יושב לומד תורה. עושים עוד מקור, לפני שנראה ראיות דפיות, רבי עקיבא. רבי עקיבא, בן דרים דפנו. עמוד א', וכתובות, סלח ב' עמוד ב', סלח ג' עמוד א', שקל בביתו של קל בסבור רחל לקחה אותו לאישה, לקחה אותו לבעל, והתחתנו, לא היה להם מה לאכול. מה היה להם, תבן? עד שבאו סבא, אמר להם, שלכם נולד לי ילד, אתם יכולים להביא לי תבן, קש, משהו, שלחמם את התינוק, לחמם את היולדת. למדו תורה מתוך הדחק. ובכל זאת כתוב בברייתא בעבוד רבי נתן, פרק כ', פרק כ', שהוא הלך לחטוב עצים, הוא הלך להביא חבילות של קש. כך כתוב בעבוד רבי נתן, הוא הלך להביא חבילות של קש, למכור אותם בשביל שיהיה לו מה לאכול, הוא ואשתו, ולהכין את הילד שלו. יש אומרים, דעת תוספות הבכורות נ"ח, שרבי יהושע בן קורחה זה בנו של רבי עקיבא. זה גמרא מספרת שרבן גמליאל ורבי יהושע היו הולכים בספינה. בא רבי יהושע ואמר לרבן גמליאל, יש לך ביבשה שני תלמידים, רבי אלעזר חסמה ורבי יוחנן בן גודגודה, שיודעים לשער כמה טיפות יש בים. ולא שהם ספרו את זה, אי אפשר לספור. גם זה לא ברוח הקודש, בחוכמה שלהם. אם אריאל דיסקין שחי לפני 100 שנה יודע להסתכל, אומר רב אריה לוין, על העץ ולהגיד לך כמה עלים יש, אז תגיד מה ידעו חכמי ישראל. אותו דבר בגמרא בחגיגת הדבר, שמואל אמר על עצמו, בקי אני בהטייה. וכי הוא חס ושלום ניסה כזה דבר? ודאי שלא. זו החוכמה. חוכמה של חכמי ישראל, הם יודעים. בירושלים כתובות כתוב שרבי יוחנן, שמואל, עוד אמורה שם, שלושה, זוכרים את שעת הלידה. אחד זוכר את שעת הלידה. אחד זוכר ששכחו מספריים בתוך הבטן. כן, תפתח תביא, אני אכל לך. אז רבי יוחנן, הגמרא אומרת שמה, אחד אומר, אני זוכר את המעמד הברית מילה שלי. וואה, יבוא אליך אחד עוד 20 שנה, כבוד הרב, אני זוכר מה אמרת לי בשעת הברית. אה? תנאי גיליתי ברחמים, לא, תנאי גיליתי ככה. אומרת הגמרא, אמר לו, יש לך שני תלמידים, רבי אלעזר חסמה ורבן גודגודה, זה שתי שורות מלמטה, שיודעים לשער כמה טיפות יש בהם, ואין להם פת לאכול ולא בגיל ללבוש. נו, ובכל זאת מה? ישבו לנו בתורה, בעמל, ביגיעה, יש לאכול, אין לאכול. ישבו למדו תורה. אספר לכם סיפור נורא. זה שמעתי אותו מפי הרב בניהו שמואלי, בליל פורים, למדנו, היינו באותו שולחן, זכיתי ללמוד איתו, ואז הוא סיפר לנו את הסיפור הזה. נורא. בירושלים היה רבי אברהם מונסה עליו השלום, זכינו להכיר אותו. הוא בנו של רבי יעקב מונסה עליו השלום, קובל עצום. כתב ספר פדה את אברהם, היינו הרבה הולכים איתו. תראו רבי אברהם מונסה עליו השלום סיפר להם בשיעור, והרב בניהו סיפר לי, אני מספר לכם. הוא אומר, היו לומדים, היה עניות גדולה מאוד בירושלים, לא היה להם מה לאכול. הוא אומר, והרב, רבי יעקב מונסה עליו השלום, היה מביא חתיכת לחם, פרוסה, שתיים. הוא אומר, איזה ילד היה מקבל בבית? הוא היה תופס את הלחם, היה אומר, למדת היום, קיבלת. לא למדת, לא קיבלת את הפרוסה. הוא אומר, ככה למדו תורה. הוא אומר, הוא היה לומד בתלמוד תורה, הוא היה צריך להגיד לאבא שלו כל מה שהוא למד ביום. מה הוא למד בגמרא, מה הוא למד במשנה, מה הוא למד בחומש. הוא אומר, אם הוא יודע, הוא יקבל פרוסה. הוא אומר, אם לא, הלכנו לישון רעבים. ככה הוא סיפר. תראה איך למדו תורה, איזה מתוך דחק. שמעתי מהזקנים של ירושלים, של הדור הקודם, שבעיר העתיקה, עוד לפני, בזמן מלחמת העולם הראשונה, היה עניות מאוד גדולה בירושלים, בכללות בארץ ישראל, ובירושלים היה עניות גדולה מאוד. כששרו העוקד והנעקד והמזבח בראש השנה, אומר, כל הנשים בכו הדמעות שלהם, למה? כי יש להם בנים, בנות לא עליכם, מתו מתוך רעב. בכל זאת למדו תורה, במסירות נפש.
למדו תורה מתוך עניות. רבי יעקב עדס, עליו השלום, אבא של רבי יהודה עדס, אבא של רב יוסף עדס. והוא, עליו השלום, היה חי בעניות גדולה, והיה גר ליד רחוב יפו שם, רחוב יפו. היה לו שני ארגזים, שם אותם, שיהיה לו שולחן לשבת וללמוד תורה על זה. אני, יש לי שולחן מתקפל בבית, ברוך השם. אבל לא רואה פה עוד השולחן מתקפל. יש אנשים שלהם שולחן מעץ ולא פותחים אותו בכלל, לא לומדים בו תורה. אז מה שווה השולחן? וידבר אליי, זה השולחן. ללמוד תורה. שמעתי מהגאון הרב סופר, מירושלים, לא בדרשה, הוא סיפר לי, מקרוב. הוא אמר לי שהיה בזמנו הרב יהודה צדקה, עליו השלום, דודו. אמר לו הרב יהודה צדקה, דע לך, יש בשכונת מאה שערים, אמר לו, זה שם של חכם אשכנזי, אמר לו, לך אליו, תראה מה זה עמלה של תורה. טוב, אומר, ואני עשיתי כמצוות מורי ורבי. אומר, הגעתי לאותו בית, אומר, אני רואה דלת, חצי שבוע. אנחנו אומרים, איך אמר לי פעם, מישהו נכנס אליי לבית, לא מזמן. אמר לי, כבוד הרב, זה בית שלך נראה כמו בית אחרי פרצה. הנעליים למטה, הבקבוקים למעלה, הילדים שעוברים, כמו שכתוב, שולחנך מבולבל במועד קטן ת'. טוב, זכינו, ברוך השם. מה זה שולחנך מבולבל? שישבו וילמדו. שפלפלו, מבולבל, שפלפלו, שבלבלו את הראש בלימוד התורה, שכל הזמן הראש שלהם יעסוק בתורה. הוא סיפר, באתי לאותו בית, אומר, אני רואה חכם, לקח מוט של מטטה מפה, ועוד מוט של מגב מכאן, חיבר אותם, לא יודע איך באיזה צורה לקרקע, למטה, אנחנו מדברים לפני 60 שנה, פחות. פחות מ-60 שנה, בירושלים. אומר, שם על זה ארגזים עם דורה. מהנגריה היה מביא, ארגזים, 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 שם. אומר, ועל זה ככה היה יושב ולומד תורה בחשק עצום בהתמדה. יש לנו מזגנים, יש לנו מלחרים. מה לא? אומר הרמב״ם, כל איש מישראל חייב את ללמוד תורה בן עני. קודם כל כותב הרמב״ם בן עני. אפילו עני. צריך ללמוד תורה? בן עשיר. יבוא עשיר יגיד, אני... בא לעסקים, אני יש לי ללכת פה, ללכת לשם, אין לי זמן. אני מחזיק תורה. זה שאתה מחזיק ואתה זבולון אשריך, אבל מתי תהיה אי שכר? וכי זבולון פטור מללמוד תורה? בין אני, בין עשיר, וזה גם הקורש לזה בגמר רבי, ומה למדה? רבי לעזר בן חרסום, שגמר אומרת שאמר שהיה לו אלף עיירות, אלף, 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 אלף לך שלמה, ובכל זאת, ישב ולמד תורה. וכן הגמרא אומרת, הלל מחייב את העניים. ורבי אלעזר בן חרסון מחייב את העשירים. שאפילו אדם עשיר, לא יגיד אני אין לי זמן ללמוד תורה. גם אם אתה עשיר, וטוב שאתה עשיר, סימן שיש לך שפע גדול מהקדוש ברוך הוא, אתה נהיה את הצינור, צריך לשבת וללמוד תורה. והאחרונים, כולם שואלים, איך למדו ראיות מהלל ורבי אלעזר בן חרסון. כל אחד יגיד, זה הלל, הוא הלל, מי כאן הלל, מי כאן הלל. הוא מסוגל... שבת למד א', הוא מסוגל ככה לעבוד על המידות שלו, הוא מסוגל ככה ללמוד תורה, אבל אנחנו, מאיפה יש לנו ראייה? איך אנחנו יכולים? באמת, יש מחלוקת בין שולחן ערוך הרב לבין האחרונים, בלכות תלמוד תורה, האם באמת, הילל, מה שהוא עשה, שמחר את כל מה שהוא, את טרפיק אחד, שזה יותר מחומש, וכאים אדם לכתובות נון תקנתו שם, מזבז א' וזה יותר מחומש, האם הוא עשה את זה מדין חסידות, מצד חסידות או מצד ההלכה? השולחן ערוך הרב אומר שהוא עשה את זה מצד חסידות. האחרונים אומרים, אחרים אומרים, לא, הוא עשה את זה לעדיה. זה מצד ההלכה שכך הוא אחז. השולחן ערוך הרב אומר, אם אני אומר שזה מדת חסידות, אז איך הרמב״ם לומד מפה שאפילו אני חייב? אז קודם כל אפשר להביא מקורות אחרים, לא חייב דווקא מהילל. אבל גם למתוני דמור, שלומדים את זה מהילל, הכוונה שלומדים מהילל לחיות חיי צער על התורה. אפילו שהוא התנהג את זה מדת חסידות, בכל זאת, למד תורה במסירות נפש. ולכן, כל האחרונים כותבים שם ביומה למדה על הגמרא רבי אלעזר בן חרסום. מה זה בין עני בין עשיר? בין עשיר, אפילו אם הוא תומך בתורה, תומך בתלמידי חכמים, מחזיק כוללים, עושה שכר וזבולון עם איזה חבר, עושה איתו הסכמים, הכל טוב, הכל יפה. זה לא פותר אותך מללמוד תורה. גם אתה בעצמך צריך לשבת וללמוד תורה, לחפץ חיים היה אומר,
לא רק בשביל העולם הבא, בשביל העולם הזה. איך אומר המשורר? תגיד לי מה יותר מתוק, תגיד לי מה. תגיד לי מה יותר מתוק מדף גמרא, מסברה טובה ברמב״ם. מכירים את השיר הזה? מצוון השיר אותו, ווקלי. אז הם ללמוד תורה, ללמוד תורה, להגיש את המתיקות, איך הכל נוזל, ככה. נוזל לך התורה, נוזל, נוזל, ונוזל, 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 ונוזל. כשאתה לומד תורה, אם אתה מרגיש את המתיקות, אתה לא יכול להפסיק. אתה לא יכול להפסיק. עכשיו תכתוב תשובה בלילה בהלכה, תשאל את המחברי ספרים שיושבים ולומדים תורה בלילה. המעיינים. מה? פתאום הגיע הנץ? מה, עכשיו צריך לסגור את הספר, ללכת ללמוד? ללכת להתפלל? ללכת לעשות מקווה? ככה זה. למה? מתיקות. המתיקות של הזמן, הוא לא שם לב. זה בן עני, בן עשיר. ממשיך הרמב״ם ואומר, בן שלם בגופו. בן בעל איסורים. מה החידוש ברמב״ם שהרמב״ם כותב בן שלם בגופו? פשיטה ששלם בגופו, צריך ללמוד תורה. לא, אם הוא שלם בגופו, הוא יגיד, אני צריך ללכת להיות מאמן. אני מאמן התעמלות, מאמן את ה... מאמן? מה, לא יהיה מאמן? בטח, אני אשלם בגופי. לא, בן שלם בגופו. בן בעל איסורים. גם אדם שיש לו איסורים, איסורי גוף, וחס ושלום איסורי נפש. לא ימצא מרגוע, אלא בתורה. בעל איסורים, גם בלעזר ברבי שמעון. בא במציאה פתלת עמוד ב', רבי יהודה הנשיא, בא במציאה פאיה עמוד א', ירושלמי קהיליים פרק ת', ירושלמי כתובות פרק ב'. לא! איך חכמי ישראל, אפילו שהיו באיסורים שלהם, ישבו ולמדו תורה. כתוב בגמרא, אמר רבי יונתן, בשבת פ"ג עמוד ב', לעולם, אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש, אפילו שעה אחת, אפילו בשעת מיטה. אפילו בשעת מיטה. דומה לזה יש בבית צק"ד. אדם ללמוד תורה. רש"י כותב, רבי קלונימוס הגיע הגרעה הזו קודם מיטתו. ככה רש"י כותב בזבחים. ככה תוספות הביאו במנחות קופתת עמוד ב'. הגרעה הזו הגיעה בשעת מיטתו. רגע לפני הפטירה, מה הוא עשה? ישב ולמד תורה. יש לזה עוד מקור בגמרא בעירובין נ"ד. גמרא אומרת שמה, החש בראשו יעסוק בתורה. החש בשיניו יעסוק בתורה. החש בכל גופו יעסוק בתורה. אז זה בין... חש במאה ועסוק בתורה, חש בעצמותיו ועסוק בתורה. זה המקור שהרמב״ם כותב, בן בעל איסורים. ממשיך הרמב״ם ואומר, בן בחור, בן שהיה זקן גדול שתשש כוחו. בחור, צעיר, מה יש לו על הראש? אין לו כלום. חיים על צווארו ועסוק בתורה, קידושין כפצת עמוד ב'. בחור, נצל את החיים שלו. עוד לא נשוי. אין לו אישה שמשגעת אותו. אין הילדים שקופצים לו על הראש. תנצל את כל רגע ברגע שאתה יושב ושאתה בחור. ואתה יכול לנצל את זה ולקנות, כמה אפשר לקנות בזמן שאדם בחור. תראו את הצוואה של רבי חיים פלאג'י, כותב שם בצוואה מהחיים. הוא אומר שעד גיל 20 הוא לא ידע מה זה ביטול תורה, ככה הוא כותב. הוא לא הכיר מה זה בכלל ביטול תורה. הוא לא הכיר את המושג הזה, מה זה נקרא לבטל תורה. כל רגע מנוצל אצלו. אומר הרמב״ם, בן שהיה זקן גדול שתשש כוחו. אחד המקורות לזה זה בתנא דבליהו, פרק י"ט, כתוב שם, זכור, כמה זקנים וזקנות יש בהן בישראל, שמשכימים ומעריבים לבתי הכנסת ובתי מדרש. יש לזה גם עוד מקורות מהתלמוד, כמו רבי יוחנן בגמרא בבבא קמא ק"ז, שאפילו שהגבות שלו, יש גרסה שהוא היה בן 300, הגבות שלו היו מכסות לו את העיניים, היו צריכים להרים אולי אותה, בראש גיל 300, כבר עד איפה זה הגיע אז, עד לכאן אולי. אבל צריכים להרים לו את זה, נהיה לו זקן בגבות. למה הוא לא הוריד את זה? שמיעת עיניים. למה הוא לא הוריד את זה? אולי שהוא סבר שיש בזה לא ילבש. יכול להיות. יש מה לפלפל בזה. הכל פנים, ככה נהג. רבי יוחנן, תראה באיזה גיל יושב לומד תורה. זקן. 300. תשש כוחו. אפילו אחי לא מנע את עצמו מבית המדרש. רבי יוחנן בן זכאי, בגיל 120, ישב בבית המדרש. רבי עקיבא, גיל 120, שם למד תורה בבית המדרש. תראו במדרש עשרת הרוגי מלכות. יש שם חכמים שהיו בני 90, בני גיל 100, 105. ישבו ולמדו תורה. זקן, תש כוחו, בכל זאת, הוא שם למד תורה. ממשיך הרמב״ם ואומר, אפילו אני המתפרנס מן הצדקה ומחזר על הפתחים. עושה שנור. מה החידוש? אמרת בהתחלה, בן עני, בן עשיר. מה החידוש עכשיו?
שהרמב״ם כותב, אפילו אני המחזר על הפתחים. ומקודם בן עלי, איך אומרים? יש לו אבל משהו לאכול. אני, פה החידוש הוא, אפילו אני שאין לו מיץ שלו, אלא הוא רק מחזר על הפתחים בשביל לאכול, שאם הוא לא יחזר על הפתחים, לא יהיה לו. איך גם אומר בברכות נונה, עמוד א', למה האדם מעריך על שולחנו משהו למבשותיו, שמי, אבל לא אני, ויצטרך להביא לו ריפטה. ככה היה בזמנה. לכן לחם עוני, דרכו של עני בפרוסה, פסחים למדבב, קופתת וב. אומר הרמב״ם, ואפילו בעל אישה ובני, וואה. אפילו, אולי אני צריך לכתוב את זה בהתחלה, אה? אפילו בעל אישה ובנים. אשתו, הילדים שלו, לא נותנים לו מנוח, אומר הרמב״ם, גם זה צריך ללמוד תורה. למה? כתוב בגמרא בירובין כ"ב, מה ידכתיב שחרות כעורב? אומרת הגמרא שמעשים עצמו אכזרי על בניו ועל בני ביתו כעורב. גמרא מספרת שם, בירובין כ"ב עמוד א' למעלה, על רב עדה ברעבה. בא לצאת מהבית שלו לבית המדרש. באה אשתו, אומרת לו, אבא, עלי היקר, איפה אתה הולך? איפה אני הולך? כי הם חיינו, אני הולך ללמוד תורה. אמרה לו, מה הם אוכל לילדים? איפה הוא אוכל לילדים? אמר לה, האם לא נשארו ירקות באגן? לא נשאר ירקות באגן? אולי באגן יש שם כמה ירקות, שילכו, יביאו, ויהיה להם מה לאכול. נורא, נורא לחשוב על זה. ואם נגיד שהיה לו ילדים קטנים פחות מגיל 6, לפי הגמרא בכתובות דפנון, אדם חייב לפרנס אותם. איך הוא יסתדר עם זה? תראו רשי בעבודה זרת את זין, ובבית רשי כותב שם, הפתיה הוא כמה, דרכו של תלמיד חכם שלא מחליף בגדיו כל השבוע. רק בערב שבת, לכבוד שבת. למה? מה יש? תחליף את הבגדים. לא, אין לו זמן. אין לו זמן להחליף את הבגדים שלו. כי הוא כל הזמן טרוד בלימוד התורה. כל הזמן טרוד. תוספות כותבים במסכת סוטה. תוספות אומרים שמה בפרק שלישי, הגמרא אומרת שמה, סתם תלמיד חכם לא הולך 400 בלא תורה. סתם תלמיד חכם לא הולך 400 בלא תורה. זה הדרך. הדרך של תלמיד חכם שכל הזמן מראה בדברי תורה. מה השבח שמה בגמרא במגילה בדף כ"ח? ותענית כ"ף עמוד ב' לא הרהרתי במבואות המתונפים. פשיטה! אסור להרהר במבואות המתונפים בדברי תורה. אלא הוא לא היה מסוגל לו להרהר, ובכל זאת הוא מסר את נפשו לחשוב דברים אחרים להשיח את עצמו מלימוד תורה. ולא הלכתי 400 בלא תורה ולא תפילי. מה אומרת יחידה מחילול השם בסוף יומה, בדף פי וב. שהולך 400 בלא תורה ולא תפילי. אגב, הרמב״ם מזכיר את זה בלכות תלמוד תורה. אמרו עליו, שלא הלך 400 בלא תורה ולא תפילי. 400 בלא תורה. ומה עם השינה? גם בשינה, עסקו בתורה. יש ספר שרבי צדוק מלובלין, נקרא רסיסי לילה, יש לי אותו. כל הספר שזה, הוא כותב שהוא חידש את הכל בחלום. אמר רבי חיים פלאג'י, בעשרות מקומות, בכנופה חיים, ועוד כותב, זה התגלה לי בחלום. זה התגלה לי בחלום. אני הלילה שישנתי, ראיתי הדסים בחלום. אני יודע. בטח זה טוב. בטח. אז זה גם בעבוד רבי נתן כתוב, בפרק ו, גם שם כתוב שרבי עקיבא עתיד להביא את כולם בדין, לחייב את כולם, כי תראה באיזה מסירות נפש. חמי ועשיר, הוא אין לו מה לאכול, בכל זאת מוסר את נפשו ללמוד תורה. בסוף, אומרת הגמרא בן דרימון, משישה דברים יש את אשר רבי עקיבא. למה? מסר את נפשו. גם בעבוד רבי נתן יש, בפרק י' א', שם גם כתוב, שהדרך הוא של תלמיד חכם לזכות, יש לו בגדים צועים, יושב בפתח של בתי כנסיות ובתי מדרשות, ולומד תורה, ככה יונק תורה. אז תראו, יש דרך איך ללמוד תורה. וזה משנה, כך היא דרכה של תורה. אומר הרמב״ם, אז בוא עכשיו נקרא את הכל בבת אחת. כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל ייסורים, בין בחור, בין שהיה זקן גדול של תשע שכוחו. אפילו עני המתפרנס מן הצדקה ומחזר על הפתחים, ואפילו בעל אישה ובנים. לא יכול להגיד, הילדים משגעים אותי, אני לא יכול ללמוד תורה. לא, חייב. חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה. איך אמרה לו שמה? ביתו של רב חסדה אמרה לו, אבא, למה אתה לא הולך לישון? מה אמר לה? הוא ראה, יש ימין. לא יכולה לשבת שם לישון, לא יפירו לנו בבית העלמין. שם יהיה אפשר לישון טוב. לבדף סמכי הגמר מביא את זה. הערובית סמכי. אז חייב לקבוע לו זמן ללמוד תורה. שנאמר, והגית בו יומם ולילה.
מוסיף הרמב״ם, ובזה נסיים, בהלכת ת', כי זה חתיכה אחת. גדולי חכמי ישראל שהיו מהן חוטבי עצים, ומהן שואבי מים. מי היה שואב מים בגמרא? רב הונא. מה אומר בכתובות? קופי עמוד א' למטה, הגמרא אומרת שרב הונא היה שואב מים. היו באים אליו, כבוד הרב, רוצים לדון דין. לא יכול לדון אותנו? אמר להם, לכו תביאו מישהו שיעבוד במקומי, לשאוב מים להשקות את השדות שלי, אני אבוא ללמוד איתכם. אני אבוא לדון אתכם בדין תורה. פה לומדים ששכר בטלה אפשר לשלם לדיין. ואין בזה לא תיקה שוחד. מי עוד היה שואב מים? משקה את השדות שלו? אביי. תראו בגמרא במסכת גיטין, דף ס"ח עמוד ב'. ועוד, הרבה מהחכמים, חכמי ישראל, שהיו שואבי מים להשקות את השדות, שיהיה להם מה להתפרנס. ומהן היו סומים. רב ששת, בגמרא בברכות נ"ח. רב יוסף. הרבה מקורות יש לזה, כמו בפסחים קופתת זין, כמו בקידושין למד א', כמו בבבא קמא שמה, בכמה מקומות, בבבא קמא פי זין, ועוד, בסוגיה עם סומה חייב במצוות, מחלוקת רבי יהודה וחכמים. אז רבי יוסף אמר, מי שתרגם לי את זה, אני אשמח, למה? כי אני סומה. בכל זאת, אפילו שהיו סומים, למדו תורה. תלמידי רב, כמו שכתוב בתשובות הגאונים. ואף על פי כן היו עוסקים. אדם יגיד, מה, אני עיוור, מה, איך אני יכול ללמוד תורה? אני שואב מים, אני חוטב עצים. אתה יודע מה זה לחטוב עצים? מה זה לשאוב מים? ללכת עד הבאר? ראינו את זה כמה פעמים, בימי ג'יבוש, בכל מיני מקומות שהיינו בחוץ לארץ. ראינו איך הולכים, שואבים מים, עד שיורדים, עד שמביאים. בואי, זה טרחה. חוטבי עצים, עד שאתה לוקח את העץ, עד שאתה לוקח את הגרזן. חותך, וחותם אותו, ומסטט אותו, ומסדר אותו לפי גדלים, לפי עניינים. מייבש את העץ, עד שאתה מביא אותו לעיירה, עד שקונים ממך. חוטבי עצים, שואבי מים. מחוטב עציך עד שואב ממך. מהם סומים. אף על פי כן היו עוסקים בתורה יומם ולילה. והם, ולא סתם שהיו עוסקים בתורה, אומר הרמב״ם, דע לך, והם מכלל מעתיקי השמועה, איש מפי איש עד משה רבנו. למה? מי קיבל תורה מהילל? פרקי אבות פרק א'. רבי יוחנן בן זכאי קיבל מהילל הזקן. רבי יוחנן בן זכאי למד תורה מפי הילל, נשיא ישראל, ריבז, גדול העולם. הוא העמיד לנו את התורה. הוא רבו של רבי אליעזר הגדול, הוא רבו של רבי אלעזר בן ערך, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל. הוא העמיד את התורה. ממי הוא למד תורה? מהילל, מחוטב עצים. הילל הזקן. יש אומרים שרבי עקיבא גם היה אמר לו. רבה ורב יוסף קיבלו תורה מרב הונא. רב הונא היה הרב שלהם. רב הונא היה שואב מים, ראינו עכשיו. ויש מי שאומר גם על אביי ורבה, גם כן, שהם קיבלו מרב יוסף, שגם הוא היה סומה. אז תראה איך למדו תורה במסירות נפש. כשאדם לומד תורה, רואים פה כמה חובת האדם לנצל את הזמן שלו ללמוד תורה. הגמרא אומרת בסוטה כף א', לא כשימון אחי עזריה, לא כשימון אחי עזריה, שהיו עוזרים לו. לא. אלא כמו מי? כמו הלל ושבנה. כמו הלל ושבנה. שהלל הזקן ישב למד תורה, וככה ברור העולם נותן. אדם שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע, לעולם הזה ולעולם הבא. למדנו היום כמה חשוב עכשיו ההכנה שלנו לקבל את התורה. למדנו היום מה התאווה של הקדוש ברוך הוא. צבי וחמיד ורגיג דילאון בלעותה, שהתעייפו על לימוד התורה. התעייפו עד שהתעייפו. צלותרון בכן מקבל ועניה בעותה. אני מכיר אדם בכור שסיים את השס רק מכל שנה שעשה סיום מסכת לתענית חורות. מזה לבד. אני מכיר אנשים שסיימו את השס שלהם רק מלהמתין בכל מיני בנקים, בכל מיני... להמתין, רק להמתנות. סיימו את כל השס במשך החיים. יש בזה גם מעשיות. ואז מה אדם זוכה לדי זה? שהתפילה שלו מתקבלת. אז כוח של תורה זה כוח חזק מאוד. וזה מה שיש לנו להכין את עצמנו. והיום הגדול הזה יום מתן תורה. ימים האלה ימי ספירת העומר, כמו שאמרנו, קדושתם ככל המועד.
ימים שאנחנו צריכים להכין את ליבנו ולא לשכוח. אני, עשיר, בעל איסורים, לא משנה מי. מנשה יספן, כולם צריכים ללמוד תורה. אין אדם שלא צריך ללמוד תורה. ואין אדם שלא יכול בלי ללמוד תורה. וכל מה שרואים אנשים שמחדשים כל מיני חידושים בעולם, שלא שייכים לתורה, זה בגלל שהם לא לומדים תורה. הנשמה אלוקית שבתוכנו מבעבעת, צועקת ופורצת החוצה, לשבת ולזכות, לטעום את הטעם האמיתי. לכן אשריכם, שאתם יש לכם אהבת תורה מופלגת. ועובדים, והכל, ובכל זאת באים, אחרי יום שלם של עבודה, מותשים, אחד על המנוף, השני במסעית, השלישי עכשיו בחום של בית שען, חום לוהט, הרביעי בנגריה, החמישי בברזול. אתה מה עובד, מאור? במסגרות. במסגרות, החלש מהמסגר אתה. תאמין? אחד בשניצלים, כל אחד איפה שנמצא, בשניצליה. העיקר, הצד השווה, שיש לכם אהבת תורה, ואתם באים ללמוד תורה, ואשריכם, ואשרי נשותיכם, ששולחים אתכם ללמוד תורה, כי זה לא פשוט. זה לא פשוט. זה שעה של שינה. שעה של שינה עכשיו. שעה של להחדים את הילדים. וככה כל יום באים ללמוד תורה, אשריכם, אשרי חלקכם. שאתם ממלאים את הבתי כנסיות ובתי מדרשות, כמה זה גורם נחת רוח לקדוש ברוך הוא. כמה בורא העולם מתפאר בכם, כמה בורא העולם מתפאר בנו. כמה שהקדוש ברוך הוא מתפאר בנו, איך אנחנו אומרים, הרחמן, הוא התפאר בנו, לנצח נצחים. שאנחנו, הקדוש ברוך הוא, התפאר בנו. אתה יודע מה זה, הרחמן הוא התפאר בנו? הקדוש ברוך הוא התפאר בנו? אנחנו הפאר שלו, אנחנו התפאורה שלו. יש עולם תצוגה, יש תצוגה. בעולם מציגים כל מיני דברים. לך לאיקאה, כל מיני מקומות, מציגים לך. אתה רוצה עכשיו לבחור כל מיני ריצוף, מציגים. יש עולם תצוגה, שאנחנו העולם התצוגה, אנחנו התצוגה של בורא העולם. אנחנו נציגים של בורא העולם, ובורא העולם מתפאר בנו. איך הוא מתפאר בנו? עדיין לימוד תורה שאנחנו לא יודעים. ככל שאנחנו יותר לומדים תורה, הרי זה התאווה שלו, זה החפץ שלו, זה הרצון שלו, זה ההשתוקקות שלו. כשאנחנו נכין את עצמנו יותר בלימוד תורה, להגיע ליום הגדול הזה של חג שבועות, לקבל את התורה בשמחה, לקבל את התורה באהבה, שנזכיר לזכות לכפליים לתושייה, והעולם מזכיר אותנו בעזרת השם להיות דבוקים, אנחנו ונהיה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאינו, וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודע שמך, ולומד את תורתך לשמה. ברוך אתה השם המלמד תורה לעמו ישראל, הוא מלמד אותנו, כל שנייה בורא העולם מלמד אותנו, כל יום הקדוש ברוך הוא מגלה חידושים חדשים, שנזכה לקבל את ההשפעות הטובות, ולגאולה שלמה, במהרה, בימינו ברחמים, אמן ואמן.